חדשות שישי. דריכות לקראת ההפגנה מחר בתל אביב. המשטרה תציב מכתזית, נערכת לחסימות צירים ולהפעלת כוח. מנסים לאיים בסוסים ומכתזיות. יהודית, דמוקרטית, כנראה שבקרוב מאוד כבר ממש לא. אסון בכפר בלום. שלושה נערים חזרו מבילוי ונהרגו בהתנגשות עם רכב אחר. הזירה נראתה קשה מאוד. כולם מכירים את כולם פה וזה קשה, זה מאוד מאוד קשה. כוכבי מדבר. הרמטכ"ל בריאיון פרידה לרועי שרון, אסור שמינוי ראש המנהל האזרחי לקח מצה"ל. סמוטריץ', כוכבי מתבלבל, מתקפה פופוליסטית. איש כזה שימונה לא על ידי הרמטכ"ל, מיד יצביעו עליו ויגידו, זה מינוי פוליטי. זה דבר שאסור שיקרה. סכין בלב. משפחתו של נתנאל אהרון, הנער שנרצח ליד ביתו בראשון לציון, ראיון מיוחד על התוקפים רעולי הפנים, רגעיו האחרונים בבית החולים ואוזלת היד של המשטרה. חלום שלה להתגייס לקרבי ופשוט להביא כסף הביתה. הוא תמיד אמר לי, אמא, תדאגי, אני אגדל ואני אעבוד ואני אעזור לך. הר הבית. פנימיית הרי ירושלים מצילה אלפי ילדים מאבדון, פותחת את שעריה לראשונה לצוות טלוויזיה. ואמא מסתכלת עליי מלמעלה. כל מה שיש לה להגיד, היא אומרת לי, ואני אומרת לעצמי. לכי הלאה, תמשיכי גבוה, את גיבורה. מלכי מרוקו. נטע אלקיים ועמית חי כהן נולדו בנתיבות, גרים בירושלים, עושים מוזיקה שסוחבת המונים במרקש ובקזבלנקה. לעמוד על במה של אצטדיון מוחמד החמישי בקזבלנקה מול אלפי אנשים, זה גם רגע של הישג. וגם הדורבנים חוזרים. האחיות הקוצניות צובעות על ירוחם, זוללות לתושבים את הגינות, ברשות הטבע מצאו פתרון מתחשב. עברו יום יומיים וכבר רוב הדברים נשלפו מתוך האדמה. השומר, הבצלים, הדברים ששמנו כאן ביחד עם התלמידים. שבוע טוב ושבת שלום. השבוע היה נדמה לרגע שמלחמת הכל בכל כבר כאן. אולי כבר התחילה. הקרב על הדמוקרטיה מול הקרב על המשילות מצא אותנו, האזרחים עצמם תוהים, איך הגענו לנקודה הזו ובעיקר, לאן ממשיכים מפה? עם השאלות הללו אנחנו נהיה עם חברי הפאנל שלנו, אבל קודם, הכותרות. סולימאן מסוודה, אנחנו איתך. שבת שלום גילי, אז המשטרה נערכת לחסימות כבישים משמעותית מחר בהפגנה במוצאי שבת בתל אביב, וגורמים במשטרה סבורים נאלץ להפעיל כוח אם המפגינים יחסימו כבישים, ולשאלה האם תהיה מכתזית בהפגנה, תשובה היא כן, מיד נרחיב. תמר אלמוג. שבת שלום גילי, אז אתמול עם נאום נשיאת העליון חיות ראינו עוד התרחשות, עוד עליית מדרגה בקרב הקשוח שעוד נראה פה. נזכיר, לכך צריך להוסיף את פסק הדין בעניין דרי שצפוי בשבוע שבועיים הקרובים, ורגע לפני כניסת שבת גם ראש הממשלה מתייחס לדברים האלה, על כל זה ועל מה שמפחיד באמת את מערכת המשפט בהמשך. שנקרא זוהי רק ההתחלה, יואב קרקובסקי. אז אחרי הנאום המאוד קשה, תדרוכים מאוד לא פשוטים כלפי הנשיאה חיות מצד שר המשפטים ואנשיו, מאשימים אותה בעבירה על החוק, לא פחות על התקשיר, אבל למרות כל זאת, פגישת עבודה ראשונה בין שר המשפטים לנשיאת בית המשפט העליון, צפויה בשבוע הבא, אחרי פגישת היכרות קצרה, עניינית וקרה. פגישה חצי פגישה. רועי שרון, אתה השבוע עם הרמטכ"ל בשיר הפרדה שלו. כן, שבת שלום. הרמטכ"ל רואה בהסכמים הקואליציוניים כמשהו שעלול לסכן את ביטחון המדינה ולפגוע בצה"ל ולהרוס את הצבא. הוא היה יכול להשאיר את הכאב ראש הזה למחליפו הרצי הלוי, אבל הוא בוחר כן לדבר על זה בראיונות שהוא נותן לכלי התקשורת וגם לנו. והיום כבר הוא חוטף מסמוטריץ', מהשר סמוטריץ', כבר את התגובה החריפה הראשונה. נדבר על זה מיד. לירן חוג'יינוף, אנחנו עם הכותרת שלך. שימי לב גיל, הסיפור הבא, מפקחת במשרד החינוך, בחינוך הממלכתי דתי, החליטה לבטל את השתתפותם של שני בתי ספר בחידון הרצליה, הסיבה, שאלות על בריאת העולם, וגם הצגה של הומוסקסואלים, מיד כל הפרטים. אליאל קייזר, הכותרת שלך. כן גילי, למרות שהן יפוגו בחודש הבא, למרות שהן שוות אלפי שקלים להורים עובדים, ראש הממשלה ושר האוצר לא הרחיבו השבוע את תוקפן של נקודות הזיכוי להורים העובדים. עכשיו, בניסיון לקרוץ למעמד הביניים, הם שוקלים להרחיב אותן לאוכלוסיות נוספות. תכף נרחיב.
אבל לפני כל זה אנחנו עם העניין הבא. אריאל, אורי ודניאל היו תלמידי תיכון, חברים קרובים שבילו ואפילו עבדו ביחד. הלילה נהרגו שלושתם בתאונת דרכים, רובי אמרשלג מביא את סיפורם וגם את הזעזוע של חבריהם. בקיבוץ כפר בלום מתקשים לעכל את הבשורה. ברגע אחד נהרגו שלושה מבניהם. אורי מלול ואריאל שטרן בני 17 ודניאל פורט בן 16 נהרגו הלילה בתאונה לא רחוק מהקיבוץ. השלושה חברי ילדות שאף עבדו יחד באותו בית קפה נהרגו בהתנגשות עם רכב אחר כששבו מבילוי. אריאל הוא נער מאוד קשה להסביר. בחור למופת, אהב לעזור, היה לו רוחש כבוד, חמד של נער. הלוויותיהם של אורי ואריאל התקיימו בצהריים בבית העלמין בכפר בלום. שניהם בנים למשפחות מוכרות מאוד באזור. הלווייתו של דניאל תתקיים ביום ראשון. לפני שש שנים הוא התייתם מאביו. גם מאוד מאוד דומה לאבא שלו. תמיד שהוא היה נכנס בדלת, היינו... היה לרגע כאילו אמירה מגיע. באמת קשה לתאר את הצער. קטע הכביש הזה בין קריית שמונה לצומת בית הלל הוא אחד העמוסים בגליל. לו רק הייתה כאן גדר הפרדה, התאונה הקשה הזאת הייתה נמנעת. הרכב ובו שלושת הצעירים ביצע ממש כאן פניית פרסה. רכב שהגיע בנתיב הנגדי התנגש בו בעוצמה. כתוצאה מכך שניים מהצעירים נהרגו במקום. ומותו של אחר נקבע מאוחר יותר בבית החולים. הזירה נראתה קשה מאוד, מראות מאוד קשים. מדובר על נערים. אנחנו חיים בגליל העליון. כולם מכירים את כולם פה, ואיכשהו מישהו נוגע במישהו, וזה קשה, זה מאוד מאוד קשה. בתאונה נפגעו גם גבר ואישה שנסעו במכונית השנייה. הם מאושפזים בבית החולים זיו במצב קשה, אך יצאו מסכנת חיים. צוותי רווחה מסייעים למשפחות ולבני הנוער שאיבדו ברגע אחד שלושה חברים, שלושה בנים יקרים. מלפנות בוקר עושים ככל יכולתנו בשביל לעזור למשפחות, בשביל לתמוך בקיבוץ. חשוב להבין שזה מעגלים מאוד מאוד רחבים של ההורים, של הסבים, החברים של הבני נוער האלה, האחים והאחיות שלהם והחברים שלהם. ביום ראשון ייפתחו הלימודים בבתי הספר בגליל בשיחות שינסו להקל על התלמידים. לפי עמותת אור ירוק, מאז תחילת שנת 2023 נהרגו 15 בני אדם, יותר מאדם אחד ביום בממוצע. סולימאן מסעדה, שלום לך. שלום, שלום. אתה עם ההיערכות המשטרתית, החשש והמכתזית? כן, אז נתחיל אולי מהמכתזית גילי, הרבה דיברנו עליה השבוע. התשובה היא כן, המשטרה נערכת לאפשרות שתהיה מכתזית, וכן תהיה מכתזית, אמנם בשולי ההפגנה. גורמי המשטרה אומרים לנו היום שהדבר הזה נחוץ, גם כדי לרצות את השר בן גביר, ממש במילים האלה. ככה הם אומרים? ככה הם אומרים, כדי שלא נשמע אחר כך איזשהם הערות מהשר, מדוע לא הייתה הפגנה, אבל באמת גילי, העניין מדוע הוא... מדוע לא הייתה מכתזית בהפגנה? לגמרי, אבל הוא, העניין גם מעבר לעניינים הפוליטיים, הוא גם מבצעי. אם המשטרה תיאלץ להשתמש במכתזית, אז עדיף שתהיה מכתזית שמוכנה, במקום להביא אותה, מעיר אחרת, ואלה הדברים שאנחנו שומעים היום. המשטרה באמת גילי גם נערכת לאפשרות שיהיו חסימות כבישים מרכזיים, גם בתוך תל אביב וגם האזורים שמובילים לתל אביב, למשל גם כביש איילון, והם סבורים כן להפעיל כוח אם יחסמו כבישים. אני מבין שבהפגנה הזאת וגם בתהלוכה שתתקיים יהיו כ-1,000 שוטרים. 1,000 שוטרים גילי להפגנה כזאת זה מספר מאוד מאוד גדול. אנחנו מדברים על היערכות גם להבטח את ההפגנה, גם למנוע אירועים של פחה, אבל גם בעיקר במשטרה חוששים שיהיו גורמי ימין שיסתננו לתוך המפלגה ויפגעו לתוך ההפגנה ויפגעו במפגינים. ודבר אחרון, במסמך שיוצא היום מטעם המשטרה, מתבהר שהמשטרה לא תאפשר תהלוכה במהלך ההפגנה הזאת. נראה לי שזה לא יהיה המצב בהפגנה. טוב, מה שנקרא ההבדל בין מה שכתוב למה שקורה בשטח. תמר אלמוג, אני רוצה לעבור אלייך. בעצם אנחנו ראינו את נשיאת בית המשפט העליון עושה צעד חסר תקדים ופשוט אומרת, הצילו. הצילו, ובעיקר אומרת לציבור, תראו מה האמת, הנה אני מראה לכם. היא אומרת, מוכרים לכם בעצם סיפורים, והיא מפרקת הצעה הצעה,
סעיף סעיף בתוכנית כדי לומר איך זה מבחינתה נראה במציאות. הייתה פה בחירה מאוד מעניינת, גילי. לפני כשבועיים, שלושה, ביטלה הנסיעה, השתתפות בכנס אחר, היא לא דיברה אז, היא חשבה שעוד מוקדם. כן, במערכת המשפט מנסים לתת צ'אנס, חשבו... חיכתה אולי, אולי חיכתה ליוזמה של לוין שתוצג. חיכו לראות, אולי זה באמת לא כל כך נורא, אחרי שראו, חשבו שזה באמת נורא, ואם אנחנו מדברות על מה שנורא. עכשיו תראה, זה לא שפסקת ההתגברות לא מדאיגה את מערכת המשפט, היא מדאיגה, אבל מה שבאמת אנחנו שומעות שמטריד במערכת המשפט, אלו שני דברים שעלולים להיות מדרון חלקלק ופוליטי מאוד. היועמ"שים, שומרי סף כמינוי אישי, ושינוי שיטת מינוי השופטים, שגם הם בעצם יהיו מינוי פוליטי. מאלו החששות העיקריים במערכת המשפט ואכיפת החוק, אומרים, זה מקום שיכול להביא בעצם את מערכת המשפט למקום שהיא לא עצמאית, אלא הופכת להיות פוליטית, וגם אדם שמגיע לבית משפט כבר לא יודע בעצם אם ההחלטה שמתקבלת בעניינו היא החלטה נקייה ועניינית. איך אנחנו נראה את המאבק הזה נמשך? אז זהו, זאת השאלה הגדולה, כי בעצם אתמול גם מה שעשתה הנסיעה, זה לא שהיא תקפה ראשונה, היא הגיבה למה שקרה קודם. עכשיו, אני לא חושבת שנראה עוד נאומים כאלה בקרוב, תהיה פגישת העבודה, ינסו לשכנע, ינסו לשנות, אבל כאן נכנס עוד גורם, פסק דין דרי, שצפוי ככל הנראה בשבוע, שבועיים הקרובים, וכך או כך הוא יהיה דרמטי, אלא אם בית המשפט ידחה את כל העתירות, מה שלפי הערכות נראה, לא יקרה, אז מאוד יכול להיות שנראה פה אפילו עוד עליית מדרגה או עוד הסלמה בקרב הזה. יואב קרקובסקי, אתה בדיוק עם הפגישה הזו שתתרחש. בפגישה הראשונה אמרה הנשיאה חיות שהיא לא הייתה פגישת עבודה. אז הנה, הזמן לדבר. אז עכשיו הזמן לדבר, ואחרי הנאומים של אתמול, שני הנאומים, הנאום המתקפה של השופטת חיות, מול נאום התגובה של יריב לוין, למרות חילופי הדברים המאוד קשים שנאמרו שם, כולל אמירה של נשיאת בית המשפט העליון, אדוני שר המשפטים, לא זו הדרך, לאחר שהיא נואמת את הנאום שלה, תוך כדי הנאום שלה, מחליט שר המשפטים שהוא לא ישאיר את הדברים שלה ללא תגובה, ויוצא בתגובה מאוד חריפה. מפלגת בגץ, שמענו את הביטוי הזה מצד גורמי אופוזיציה, גורמים חוץ פרלמנטריים, הרבה מאוד שנים. כששר המשפטים של מדינת ישראל מכנה את הדברים שאומרת נשיאת בית המשפט העליון, שמייצגת מפלגה שלא נבחרה בכנסת, מפלגת בגץ, שהיא נושאת את הדגל של הדגלים השחורים שמופיעים בהפגנות נגד הממשלה, ושהיא מייצגת שני יאירים, יאיר לפיד ויאיר גולן, יש כאן החרפה מאוד גדולה בסבב האמירות בין שני הצדדים. מאוד מעניין איך תראה פגישת העבודה הזאת שצפויה למרות הכל להתקיים בשבוע הבא. למרות חילופי הדברים הקשים, לא בוטלה הפגישה הזאת. יותר מזה, אני מניח שהיא תהיה פגישה מאוד מתוחה. עוד שני עניינים שמאוד חשוב להגיד אותם. אופן החקיקה שמתכנן יריב לוין היא מיוחדת באמצעות ועדת חוקה, חוק ומשפט, עוקף את היועצים המשפטיים של משרדי הממשלה. טוב, תכף הם יהיו יועצי אמון. זה מהלך פוליטי מאוד מעניין, אבל דבר שאומרים בסביבתו של לוין, בכל מקרה, הדיון יהיה פתוח כדי לשנות חלק מהיוזמה. היא לא תעבור ב-100%. במהלך הדיונים יוכנסו בה שינויים גם לאוזני האופוזיציה. לדעתי לכן היא נזהרת, היא תיזהר עכשיו כדי לנסות עדיין לשנות. אז יש מקום לדו-שיח? אז אולי יש עוד מקום אולי לשיח. זה לא נשמע אבל, ככה. אבל זה, נראה, אבל זה נראה שאנחנו עוד עשויים לראות מצב של חקיקה במעמד צד אחד, הרוב של הקואליציה הזאת, אם כשהוא רק 64 ולא 70, זה רוב מובהק. והכנסת הזאת עובדת אחרת. רואי שרון, ועל כל הקלחת הזו מתווסף גם טקס הסיום של כהונת הרמטכ"ל אביב כוכבי, שנכנס לתוך הביצה הפוליטית, ברצותו או לא? הוא היה יכול לבחור ברעיון שהוא נותן לנו, להגיד, אני לא מתעסק, זה פוליטיקה, זה לא משהו של הרמטכ"ל, אנחנו בתוך שורות הצבא נשמור על ממלכתיות, ולא נדחוף את הידיים שלנו לתוך הבוץ הפוליטי הזה. בכל זאת, הוא הרגיש כן צורך, גם בשיחת הטלפון שהוא עשה לפני שבועיים נתניהו, עוד לפני שהוא נכנס לתפקידו, וגם בריאיון, הוא אומר חד משמעית, כל הניסיונות האלה, ראש המנהל האזרחי שימונה על ידי שר, והבחישות על משמר הגבול, היוש, האם הם יצאו, כל זה, זה הרס צהל וזה הרס ביטחון המדינה. בואו נראה קטע מתוך הריאיון המלא שישודר מחר בערב. יש דבר אחד שלא יכול להיות והוא לא יהיה. אין מצב שבגזרה נתונה יהיו שני מפקדים עם הנחיות שונות, זה לכוח מג"ב וזה לכוח צבאי.
זה אסור שיקרה. המנהל האזרחי זה מינוי של הרמטכ"ל, והוא חייב להישאר מינוי של הרמטכ"ל. אני רוצה להסביר למה. זה לא משנה אם זה ראש המנהל האזרחי או תפקיד אחר. הדבק שמחבר את חיילי צה"ל, יחידות צה"ל, זה אמון, והמושג אמון כולל בתוכו שהם יודעים שכל שרשרת הפיקוד מקבלת החלטות באופן ענייני, שאין בו שום שיקול זר, בוודאי לא שיקול פוליטי. ברגע שממנים מישהו שהוא לא בשרשרת הפיקוד ולא על ידי שרשרת הפיקוד, מיד ניכר שיש שם שיקולים אחרים. הדבר הזה מערער את האמון בתוך צה"ל. איש כזה שימונה לא על ידי הרמטכ"ל, מיד יצביעו עליו ויגידו, זה מינוי פוליטי. זה בעייתי מאוד בתוך צה"ל, זה אפילו בעייתי לאיש עצמו. ולכן, זה דבר שאסור שיקרה. זה יהיה דבר הרסני אם זה לא יהיה כך. כן, ראינו את הרמטכ"ל אומר במילים מפורשות, אתם רוצים להוציא את משמר הגבול מידי צה"ל בפיקוד מרכז? תעשו את זה, אבל תדעו שהמשמעות היא או שיהיה יותר נטל על אנשי המילואים, או שיותר חיילים סדירים במקום להתאמן למלחמה יבואו לפה. אני חושב שזה מסר מאוד חריף, והוא גם אומר שהוא אמר את זה לנתניהו. מה נתניהו אמר לו, הוא כבר מסרב להגיד בריאיון, אבל הוא רומז שנתניהו הבין את הדברים, ועכשיו השאלה היא, האם באמת כל התוכניות האלה, כל ההסכמים הקואליציוניים האלה, הולכים להתרחש? יש על זה ספק רב, אם הם באמת ילכו על זה עד הסוף. אגב, רואי, אומר הרמטכ"ל בעצם, לא, לכל אחד מהשינויים שקשורים ליוזמות החדשות שקשורות לצבא. לא לחסינות, לא למנהל אזרחי, לא לרבצר, הכל אומר לא. בדומה למה שאומרים במערכת המשפט. כי בתוך צה"ל נשמרה עד עכשיו איזו עילה שנותנים לרמטכ"ל לנהל מה קורה בתוך צה"ל, והשר שממונה על הרמטכ"ל זה שר הביטחון, לא סמוטריץ'. והיום כשסמוטריץ' מצייץ שהרמטכ"ל מתבלבל, זה לא מדינה, זה לא צבא שיש לו מדינה. אגב, בדקות האחרונות הוא מוחק את הציוצים האלה, יכול להיות שהוא רוצה לתקן שם משהו, כי הוא כתב שזה כבר עבר לו. בחוק הוא כבר קיבל את הסמכויות, לא עבר כזה חוק, לפחות עד עכשיו. אבל גם כשאני מברר היום במשרד הביטחון, האם באמת עוברו סמכויות מהשר גלנט לשר סמוטריץ', כל מה שקשור לסמכויות האזרחיות במנהל האזרחי, במשרד הביטחון אומרים לנו, לנו לא ידוע על שום סמכות שהועברה עד עכשיו, לכן יכול להיות שכן יש פער, כמו בהרבה סעיפים קואליציוניים, בין מה שנחתם אחרי הבחירות למה שבסופו של דבר נראה בפועל. רונן מנלס, אולי הפער יהיה בין הכהונה של אביב כוכבי לכהונה של מי שהתמודד עם זה, הרמטכ"ל החדש, הרצי הלוי. תכף נדבר על הרצי הלוי, חייבים מילה לשר בצלאל סמוטריץ'. שני דברים. א', כשאחד האנשים המתמחים בפופוליזם בישראל מטיף לכולם שהם פופוליסטים, זה כבר מעורר אצלי עניין. שתיים, לגבי הרעיון להעביר את המנהל האזרחי, זה לא יכול לקרות. כי המנהל האזרחי מקבל את הסמכות שלו מתוקף הריבון, שהוא אלוף פיקוד מרכז. כדי לשנות את הדבר הזה, זה לא איזה סגירה בין דפים, בין סמוטריץ' להרצי או לאביב כוכבי. זה שינוי בסדר גודל של כל האחריות ביהודה ושומרון. לכן זה לא מה שיכול להסתגר מאחורי איזה חדר, זה לא יכול לקרות. אבל אפשר להביא את זה בחוק. וזה לא יקרה. אז יכולה להביא כוח. אפשר לשנות הרבה מאוד דברים, זה ייקח זמן. זה סיפור. עכשיו לסוגיית הרצי הלוי. אני חושב שאחד הדברים שקרו, אביב כוכבי, קודם כל מגיע לו תודה רבה, 40 שנות שירות ו-4 שנות רמטכ"לות, ראוי מאוד. צריך להגיד שהוא היה שמח מאוד לסיים את הקדנציה שלו, בלי להתייחס לסמוטריץ' ולרעיונות שלו ברעיון האחרון, אלא לדבר על מהפכת הקטלניות, או דברים אחרים שהוא קידם, או חושב שהוא קידם במהלך הקדנציה שלו. עובדה שאנחנו יושבים פה עכשיו ולא מדברים על האיומים האמיתיים על ישראל, וזה הסיפור, רואי, שלא מדברים על הזירה הפלסטינית שיכולה להתפוצץ בשנייה לסמוטריץ' בפנים, ולא מדברים על איראן, ולא מדברים על הזירה הצפונית, שזה הדברים המרכזיים שהרצי הלוי. רגע, אני לא רוצה לעשות ספוילר, זה מופיע בכתבה, אבל זה לא עולה במה. עובדתית, אנחנו מדברים על זה רבע שעה עכשיו על דקוחה, ובלי לדבר על זה. הרצי הלוי יש לו את כל הכלים להצליח מול שלושת האיומים החיצוניים האלה, אבל האתגר הכי גדול שלו, וזה ברור, הוא הפנימי והפוליטיזציה והמעורבות בתוך הצבא. מהיכרותי איתו, הוא יעשה הכל שהכל ייסגר בתוך החדר בצורה הטובה ביותר. אבל גם לו לא תהיה את הפריבילגיה לשתוק 4 שנים ולהיזכר ביום האחרון שלו. אם זה ימשיך ככה, קולו יישמע הרבה קודם. תודה, רונן. לירן חוג'יינוף, אני רוצה לעבור אליך עם הכותרת והסיפור שאתה מביא שמלמדת את רוח התקופה. בלי ספק, בתחילת השבוע היה חידון הרצליה, חידון לא מוכר. מסתבר שכל תלמידי כיתות ה' בהרצליה הוזמנו להשתתף בחידון, גם על הרצליה וגם ידע כללי. כשהם למדו לפני ואפילו גם קיבלו חלק מהשאלות, לא התלמידים, המורים והמפקחים,
התלוננה המפקחת של החינוך הממלכתי דתי, שהיא רואה בשאלות ככה דברים שלא לרוחה ולא מתאימים גם לרוח התלמידים שלה. היא שולחת מכתב לממונים על החידון בעיריית הרצליה ולגורמים נוספים גם במשרד החינוך, ומביאה בעצם דרישה, מביאה דרישה, אם הדברים האלה לא ירדו, אנחנו לא נגיע ונשתתף בחידון, ואכן שני בתי ספר מהחינוך הממלכתי דתי לא משתתפים בסופו של דבר באותו חידון. שימי לב, הנה שלוש דוגמאות שלקחנו, שלמה היא מחליטה שזה לא מתאים. דבר ראשון היא אומרת, אנחנו יכולים לראות את זה, סוגיית בריאת העולם לפני מיליארדי שנים הינה סוגיה אמונית, היא אומרת, שיש להוסיף פרק העוסק במענה לפער שבין תפיסת המדע לתפיסה האמונית. זה נושא אחד. בפרק המתמטיקה, בהתייחסות לאלן טווירינג, מופיע בצד דגל הגאווה, ומצוין שהוא הומוסקסואל שהתאבד. לדעתנו, פרטי מידע אלה אינם מותאמי גיל בהשקפתנו ומיותרים. ועוד דוגמה אחת, בפרק על פופ ישראלי, בחרתם דווקא בדנה אינטרנשיונל, שהינה חלק מקהילת הלהט"ב, על פי המידע במצגת. בהדרכתכם בחידון. כלומר, את מבינה את רוח הדברים. אנשים שאני מדבר איתם, שהיו מעורבים באירוע, אומרים, החידון הזה מתקיים כבר כמה שנים, הגיעו לשם גם בתי ספר מהחינוך הממלכתי דתי. רוח הממשלה החדשה בהחלט שורה על אותה מפקחת. נמסר, נגיד, שממשרד החינוך אמרו לנו שמבחינתם חידון או כל פעילות שאינה תואמת את ההשקפה החינוכית והדתית של החינוך הממלכתי דתי, לא מאפשרים לתלמידי החמד, החינוך הממלכתי דתי, לקחת בו חלק, ולכן המפקחת ביקשה לשנות. בעיריית הרצליה מסרו כי חידון הרצליה אינו חידון עם ידע כללי עמותם לשכבות כיתה ה', ההשתתפות של תלמידים היא וולונטרית, וכולם מוזמנים לקחת בו חלק. תודה. אני להגיד שבלי קשר לפוליטיקה, לפחות עם שתי הדוגמאות הראשונות שהוצגו פה, גם לי יש בעיה איתם בחידון לכיתה ה', וצריך להתאים את החידון, בלי קשור, לא קשור לפוליטיקה או לאבי מעוז. רונן, תודה. דיברנו הרבה השבוע על משפט, דיברנו הרבה על כהונת הרמטכ"ל, ודיברנו גם על כלכלה, ליאל קייזר. כסף מסובב את העולם, גילי. כסף מסובב את העולם, וכנראה גם מסובב את קהל המצביעים של הפוליטיקה הישראלית. ממש ככה, אבל כנראה שלא מספיק מסובב אותם, כי ראש הממשלה ושר האוצר הציגו השבוע את מה שהם כינו תוכנית כלכלית. בשורה התחתונה, המשפחה הישראלית ממוצעת קיבלה אולי כמה עשרות שקלים בחודש. וגילי, אחד הדברים שציפו מהם לעשות ושהפתיע הרבה מאוד אנשים שהם לא עשו, זה להאריך את נקודות הזיכוי. זיכוי להורים העובדים. אנחנו מדברות על אותן נקודות מגיל 6 עד 12, שתי נקודות נוספות, אחת לכל הורה שנתנה הממשלה הקודמת. הן אמורות לפוג בחודש הבא, הן שוות לזוג הורים עובדים עם ילד בן 6 עד 12 בערך 500 שקלים בחודש. נתניהו וסמוטריץ' לא מעריכים את הצעד הזה, בין היתר בגלל ששר האוצר סמוטריץ' אומר שהוא רוצה להתנהל באחריות, לעשות צעדים מהסוג הזה במסגרת התקציב. אני מרשה לעצמי להניח שזה קשור גם גילי לעובדה שאתה לא מקבל נקודות על הערכה של צעדים שמישהו אחר עשה, וזה צעד של הממשלה הקודמת. ממש ככה. אבל עכשיו הם שוקלים בניסיון לקרוץ למעמד הביניים, שאני חושבת מרגיש די חבות מאז שראה את ההסכמים הקואליציוניים, בניסיון לקרוץ לקהל הזה, הם שוקלים להרחיב את נקודות הזיכוי. אם הממשלה הקודמת נתנה נקודות זיכוי נוספות להורים לילדים בני 6 עד 12, עכשיו הם שוקלים להרחיב את זה במסגרת התקציב, לתת נקודות כאלה להורים העובדים עם ילדים עד גיל 18, זה צעד משמעותי, 500 שקלים לחודש לזוג מדי חודש. ואולי יותר משמעותי, הבטחת הבחירות, חינוך חינם ל-0 עד 3? ממש ככה, שתי המילים החשובות ביותר, אני חושבת ששמענו את ראש הממשלה נתניהו אומר במסיבת העיתונאים הזאת, אלה המילים השלב הראשון. הוא התייחס לחינוך חינם לגיל הרך, הבטחת הבחירות המפוארת שלו, חינוך חינם לילדים בני 0 עד 3. במסיבת העיתונאים הזאת הוא אומר, אנחנו נתחיל ליישם את השלב הראשון בסיפור הזה. דיברתם קודם על הפערים בין הסכמים קואליציוניים ובין הבטחות בחירות לבין מה שקורה בפועל. נגיד, הצעד הזה הוא מאלה שמטרידים בצורה המשמעותית ביותר את הדרג המקצועי, 20 מיליארד שקל בשנה. תוסיפי הסכמים קואליציוניים בעלויות של מיליארדים רבים, תוסיפי הבטחות בחירות. עכשיו נתניהו מתחיל לאט לאט ללכת אחורה ושובר את הראש, מה הוא יוכל לתת לציבור בתור צעד ראשון של חינוך חינם מ-0 עד 3. חברים, תודה רבה לכולכם, אבל לפני שאתם הולכים, אני רוצה להראות לכם את ההתייחסות של ראש הממשלה בנימין נתניהו ליוזמות הרפורמה המשפטית של שר המשפטים שלו, ובכלל לענייני השעה. הנה סרטון שהוא הפיץ לתקשורת זמן קצר לפני כניסת שבת.
רוב גדול בציבור מסכים שיש צורך לערוך תיקונים במערכת המשפט ואכיפת החוק. דיברנו על זה לפני הבחירות וקיבלנו על כך מנדט ברור מהציבור. עכשיו, התיקונים הללו צריכים לעשות באחריות, בשיקול דעת, תוך שמיעת כל העמדות. וזה בדיוק התהליך שעומד להתקיים עכשיו בבית המחוקקים שלנו. יואב קרקובסקי, למה רק עכשיו ולמה בכלל עכשיו? קודם כל, מה שאנחנו רואים כאן זה כל הזמן את התופעה הקבועה. יריב לוין מאיים, עולה גבוה מאוד, ובנימין נתניהו מנסה להוריד את רף הלחץ. זאת בעצם המגמה. בנימין נתניהו הבין שאתמול הגענו לאיזשהו שיא, הוא חייב להוריד את זה לפני השבת. אל תדאגי, בשבוע הבא הוא ייתן ליריב לוין להמשיך להסלים. תמר אלמוג? וגם הוא אומר, לא כל תיקון קטן הוא הרס הדמוקרטיה, אלא שנשיאת העליון אתמול לא דיברה על תיקון קטן, היא דיברה על שורה של תיקונים. יש פה מסר לדעתי, גם לציבור, גם למערכת המשפט, בואו נרגיע, יהיה פה שיח, השאלה איך השיח הזה ייראה. חברים, תודה רבה לכם. תודה. שבת שלום. שבועיים ויום עברו מאז הקמת הממשלה, זה הכל, וההתנגחות בין הימין והשמאל טיפסה השבוע, לשיא חדש של פחד וטיוב הדדי, וזה עוד לפני ההפגנה שצפויה מחר בתל אביב. והאם אנחנו באמת בדרך למלחמת אחים, או של הדרבי חוקי משלו? הכתבה של דני דגן. כן, במקום לרדוף אחרי הגנבים. מצביעים, בוחרים, אבל פעם אחר פעם מחליטים עבורנו. מותר לי לעמוד על המדרכה הזאת. אנחנו אנשים במשמרת מחאה. המהפכה החוקתית וההתערבות המלכת תראו את האמון במערכת המשפט לשפל מסוכן. אתמול בשעה 7:00 החליט המוחה הוותיק יגאל רמב"ם ביחד עם חבריו להעיר את שר המשפטים יריב לוין. לא יודעת מה הבג"ץ עשה לך באופן אישי, זה ברור שאתה רוצה לחסל אותו כדי לדאוג לך ולמקורביך, לא ניתן לך. למה המשפטים? הפיכה משטרית! אני אומר לך שקר, כל יום, גם שבת, גם יום חול, גם בך, בערך, בבוקרך. תפיל הכל של עבריין, לא יהיה לך שקר. וההתנגדות לרפורמה לא נעצרת רק באזרחים. מדובר במתקפה, שלוחת רסן על מערכת המשפט. משל הייתה אויב שיש להסתער עליו ולהכניעו. בצעד חסר תקדים, נשיאת בית משפט העליון, השופטת אסתר חיות, יצאה אתמול לביקורת נוקבת נגד התוכנית. זו תוכנית לריסוק מערכת המשפט. שמענו הערב רטוריקה מוכרת מהפגנות הדגלים השחורים. זו אותה אג'נדה פוליטית. קריאה רודפת אמירה ואמירה רודפת קריאה, ולפתע אנחנו שומעים ביטויים שלא חשבנו שנשמע. אם תמשיך בדרך שאתה הולך, האחריות למלחמת האחים המחרחרת בחברה הישראלית תהיה עליך. אני מדבר על אנשים מאוד בכירים, על שני רמטכ"לים. הם האנשים המסוכנים ביותר שיש כרגע. את הארבעה האלה צריך לעצור עכשיו. ככה מתרסקת דמוקרטיה. ביום אחד. אני רוצה שכל המפגינים ירגישו אותו דבר. אין להפעיל מכתזית כאן ולא להפעיל מכתזית כאן. אחד המפגינים שהרגיש על בשרו את אותה חמיים של המשטרה והחליט לעשות מעשה, הוא עורך דין גונן בן יצחק שנשכב מתחת למכתזית ומשלם על זה עד היום. המכתזית הופעלה נגד מפגיני בלפור בצורה שהיא בניגוד לנהלים של המשטרה. אנשים נפגעו, היו פגיעות קשות. וניסיתי, לפי חוק לא תעמוד על דם רעך, למנוע את הדבר הזה, ואני עומד לדין על הפרעה לשוטר מילוי תפקידו. העובדה שהשר לביטחון פנים קורא למשטרה להפעיל מכתזיות על מפגינים, זה דבר בזוי. שנתיים חלפו להם, ועכשיו הפרובוקטורים, מבחוץ ומתוך הממשלה, מנסים לאיים על הפגנה דמוקרטית בסוסים ומכתזיות. ימי פומפי האחרונים, יהודית. דמוקרטית, כנראה שבקרוב מאוד כבר ממש לא. הם בעצם חרדים ממה הולך לקרות כשבגץ לא ישלוט יותר במדינת ישראל בצורה כוחנית ואגרסיבית. הם חרדים ממה יקרה כשהמחנה הלאומי ישלוט במדינת ישראל בצורה יהודית, בצורה לאומית, עם כבוד לאומי. בצד השני של המפה הפוליטית, אביחי בוארון, שאולי מוכר לכם,
מהמאבק סביב פינוי עמונה, ובקרוב יהפוך לחבר כנסת מטעם מפלגת הליכוד, חושב שהפאניקה בשמאל היא מוגזמת. אחינו אנשי השמאל, אל תיבהלו, יש פה איזונים מחודשים. לא כמו ששמענו, מדינת ישראל לא הולכת לשום מחוזות חדשים. מדינת ישראל הולכת להיות לבטא בצורה נכוחה, יותר נכונה, יותר מדויקת, את רצון העם. אנחנו מדברים על דמוקרטיה. דמוקרטיה זה שלטון הרוב, זה שלטון העם. לא יכול להיות ששלטון העם כל פעם לא יבוא לידי ביטוי ויאנס על ידי המערכת המשפטית. היום אנחנו מתחילים במאבק. תרימו את השלטים, תרימו את הדגלים. במסדרונות בית המשפט רועדות אמות הסיפים. אתמול יצאו מאות עורכי דין להפגין כנגד מה שהם רואים כהריסת שלטון החוק והדמוקרטיה הישראלית. הולכים לבטל את שלטון החוק במדינת ישראל. מה שעושה הממשלה הזאת, היא מוחקת לחלוטין את כל יסודות השלטון הדמוקרטי והמשטר במדינת ישראל מאז הקמתה. לא לזה פיללו מי שהקימו את המדינה הזאת. אני מפחד גם מתגובות העולם. העולם לא יקבל את הדברים האלה. מחר צפויים לצאת עשרות אלפי אזרחים כנגד תוכניתו של שר המשפטים. לפי ראשי המחאה, ההפגנות השקטות שהורגלנו בהן, עד כה, לא צפויות להימשך. בשוטרים שעדיין מאמינים שצריכים לשרת את הציבור הישראלי, לא מקנה בהם שהם יצטרכו במוצאי שבת לעמוד מול המוחים הדמוקרטיים ובהוראת המפקדים שלהם להיכנס בנו. לא מקנה בהם. יש כרגע במדינת ישראל מעמד כהנים, שזה אנשי דת, חרדים, הציונות הדתית המשיחית וש"ס, הם קובעים לנו, לזרם הליברלי, איך להטוות את המדיניות, אבל הם לא נושאים בתוצאות של המדיניות שלהם. אני לא חושב שתהיה מלחמת אחרים, אני חושב שהמחנה השמאל, לרבות השמאל הרדיקלי, שקורא היום למרי אזרחי, אסור שהקריאות האלו תעלנה, כמובן שאסור לאסור שום נבחר ציבור, אבל אסור שיהיו קריאות לסרוב פקודה, למרי אזרחי. מרי אזרחי זה לא משהו שצריך לפחד ממנו. מרי אזרחי זה לא מלחמה. מרי אזרחי זה בדיוק הכלים שיש לנו, זה לא לשלוח את הילדים לבית הספר ולגן, לא לשלם מיסים, לא לשלם ארנונה, זה מרי אזרחי. אני רוצה להזכיר את אחינו בגוש קטיף שהתפנו מהבתים שלהם על ידי בתמיכת המערכת המשפטית ולא קראו לסירוב פקודה ולא קראו למרי אזרחי. גם היום תנשמו עמוק, הכל יעבור בשקט, אתם תראו שהשד לא כזה נורא, אין פה דיקטטורה כזו או דיקטטורה או דיקטטורה אחרת, יש פה דמוקרטיה שזוכה לאיזונים היום כדי לבטא את רצונה. אתה שקרן ובלבל את המוח. אך שנהרגו אצלי הרבה חברים מהצבא בשביל הדגל הזה. לפחות תכבה את הדגל, אל תשים עליו שחור. כי חברים שלי נהרגו בלבנון. איפה הבן שלי עכשיו נמצא? איפה הבן שלי עכשיו נמצא? שיהיה בריא, שיהיה בריא. אז הדגל שלך הוא לא רק שלך. שמבקשים לעצור מפגינים שיחסמו כבישים. אם יקבעו שהדבר הזה הוא לא סביר, יתגברו על העניין הזה. המשמעות הפשוטה של מה שמנסים לעשות זה שכל החיילים שלנו יוכלו להיות חשופים בחוץ מפני האג, לוקחים להם את חומת המגן המשפטית דה פקטו. אני בשנת 2005 ישבתי בכלא על חסימת כבישים, ולא סתם חסימת כבישים, אלימות מטורפת שספגנו, ומה שקרה שהמערכת המשפטית הכשירה את הדבר הזה, ואני במשך שנים הייתי במיעוט וספגתי, ואני לא רוצה שזה יהיה גם לכם, ולכן אני כן רוצה שיגיעו יותר להסכמות, ואני רוצה שהדברים יידונו בכנסת, וכן אני רוצה שהרפורמות האלה יעברו בצורה כמה שיותר רחבה, אבל אני בטוח שצריך את הרפורמות האלה. כרגע זה לא מרוצן. היום בבוקר קם אמנון לקר, אח שכול, ועלה לקברו של אחיו. הכאב שהעבירתי לפה זה בעצם היותי אח שכול, ואני מרגיש שאחי שנהרג לפני 50 שנה, השאיר לנו ארץ הרבה יותר יפה ממה שהיא היום, מבחינה חברתית, מבחינה מוסרית, מבחינה ערכית. על זה אני בא להגיד להם סליחה. סליחה על זה שלא הצלחנו, לא השכלנו לשמור על המדינה הזו כמו שהם השאירו לנו אותה. ב
בדיוק בשאלה הזאת, האם אנחנו בפתחה של מלחמת אחים, בקרב על הדמוקרטיה, ומה בדיוק קורה פה? אני רוצה לדבר איתכם, חברי הפאנל המורחב שלנו, אורלי בר-לב, עיתונאית עצמאית, אביגדור פלדמן, עורך דין פובליציסט, חנן עמיאור, מחבר הספר הסדנה להנדסת תודעה ואורך אתר פרספקטיבה, ואמילי אמרוסי, אשת כאן, ואתם, הכתבים שלנו שנשארתם איתנו גם להיבט הזה. אביגדור פלדמן, אני רוצה לפתוח איתך. האם באמת הנשיאה חיות מנופפת כרגע בדגל השחור הזה שמתנוסס מעל הדמוקרטיה הישראלית? יש בזה משהו. יש התקפה מרוכזת נגד בגץ, נגד שופטי בגץ, בשום שאין לה שום הצדקה. בגץ, למעשה, מימיה הראשונים של המדינה, שנת 1950-51, אגרנט הוא זה שהשליט פה את זכויות היסוד, את חופש הביטוי. בלי בגץ היינו מדינה מזרח גרמנית, החל משנות ה-48. ועכשיו כשלוין רוצה לשנות את בגץ ואת צורתו הנוכחית, נהיה? אני ממש לא מבין מה רוצה לוין, למה הוא מוטרד מבגץ. למה, איך תהיה מלחמת אחים? האם מישהו קם בבוקר ואומר, אוי, בגץ עשה לי משהו שאני לא מוכן להשלים איתו. מה בגץ עשה למישהו? מה בגץ פגע במישהו? בגץ שמר על זכויות הפרט, שמר על זכויות האזרח, והכנסת חוקקה, בגץ חוקק, בגץ פסק, ונוצר ביניהם איזשהו איזון מספיק לגמרי. מי שמסתכל היום על שופטי בגץ, רואה מערכת מאוד מגוונת. קבוצת אנשים מגוונים, בקבוצות שונות, במקומות שונים, והם פוסקים, פוסקים פעם כך, פעם אחרת. לכן, לבוא ולתקוף את בגץ, ולראות בבגץ את העילה למלחמת אחים, נראה לי מופרך לגמרי, הזוי אפילו. אולי הביקורת, אבל שהייתה כל השנים כלפי מערכת המשפט, מימין ומשמאל אגב, האם היא בסופו של דבר לא מספיק חלחלה לבית המשפט העליון? במה? בואו נסתכל על פסקי הדין של בית המשפט העליון. מישהו יכול להצביע על פסק דין שחורג מהנורמות הכלליות של מדינת ישראל? בגץ לא רצה להתערב בשטחים, זה היה בניגוד לדעתי, לא התערב בשטחים. בגץ פה ושם יש עניין אולי של הריסת בית, מקרה אחד או מקרה שניים. בגץ שומר על זכויות הפרט. בגץ למשל, לאחרונה, נתן פסק דין בעניין... אלא אם כן הפרט הוא מתנחל. הפרט הוא מתנחל, כן. בגץ לא שומר על מתנחלים. בנתיב האבות נרס יישוב שלם. נכון. במקרים מקבילים, ממש תמונת ראי. אבל בואו נזכור... הבדואית לא הרסו כלום. בואו נזכור שהשופט לנדוי הוא השופט שפינה את אלון מורה, כי הוא קבע שהיא על אדמה פרטית. אף אחד לא יאשים את השופט לנדוי כשופט שמאלני. שופט ימני, הכריז על עצמו כעל ימני, והוא אמר, אני פועל על פי החוק. והחוק אוסר לתפוס קרקע פרטית. הביטוי של יריב לוין, מפלגת בית המשפט, שהוא השתמש בה אתמול, בדיוק כמו הספר של שמחה רוטמן שמחזיק פה, כן. כששר המשפטים אומר, מפלגת בית המשפט ששמה את עצמה מעל הכנסת, איך אתה רואה את המשפט הזה? אני רואה את הדבר הזה באופן מוזר ביותר, הזוי ביותר. אנשים שאין להם ממש מושג. יריב לוין מסתובב עם ההנחה הזאת שהוא עומד לתקוף את בגץ, אומרים לי עוד מהאוניברסיטה. זה דבר פסול, זה דבר שמביא להפרת חוק, כאשר אין לשכוח. יש מאחורי זה איזושהי אג'נדה. לא מדברים על הפיל שבחדר, והפיל שבחדר זה התיק הפלילי של בנימין נתניהו. הוא זה שמקצה את האג'נדה, הוא זה שקובע את האג'נדה. מה פתאום בגץ זה הנושא הראשון שמתעסקים בו? יש נושאים אחרים, הרבה יותר דחופים, הרבה יותר חשובים. את אותם שינויים ביקשה איילת שקד לכונן, והיא לא הצליחה, ואיילת שקד לא חשודה בביביזם או בהליכה נתניהו, ניסיון להגן. בדיוק אותם שינויים במבנה המינוי שופטים, הוועדה למינוי שופטים. התוספת של חוק הסבירות הייתה מונחת על הפרק במערכת הבחירות הנוכחית. אתם לוקחים מבגץ... האנשים, אזרחי ישראל, הכניסו פתק בגודל 7x10 סנטימטרים לקלפי ובחרו בזה. אבל אמילי, זה לא נכון. שנייה, שאלה. שבגץ אסור לו להשתמש בעילת הסבירות, זה כמו שאתה לוקח מאדם את העת שלו, אומר לבגץ, אין לכם עת יותר. אל תכתבו. אבל זה הייתה מערכת הבחירות. סבירות היא סבירות משפטית, היא לא סבירות של מי שחושב שהוא חכם יותר מאשר המחוקקים. זו סבירות שמתבססת. הטענה, אבל שנשמעת עכשיו, היא... זה נכון. היו כל מיני הצעות לאורך השנים, לשנות את מערכת המשפט בצורה כזו או אחרת, מגדעון סער לילד שקד למתן כהנא והרשימה ארוכה. אבל נתניהו לא תמך בכך. מה השתנה עכשיו? אני יכולה להגן על נתניהו. אבל לא, אני תוהה אליט ואני רוצה שבגץ ידבר גם בקול שלי. לא רק בקול שלי, גם בקול שלי. וזה לא קרה עד היום. לא כדתייה, לא כימנית, לא כ... אף פעם?
אף פעם. לא, זה לא נכון. אין שופטים דתיים, אין גיוון. איילת שקד הצליחה להכניס שורה של שופטים. אנחנו מסמנים אותם וסופרים אותם. אומרים, הנה, אתם רואים, יש ייצוג. למה אנחנו צריכים בכלל לסגור אותם? תני לי פסק דין שפגע בך באופן אישי. נתיב האבות? הרס נתיב האבות. זה פסיקה של חיות שאמרה, יישוב שלם ייהרס, כי יש טענה של כמה מטרים בתוך בית מסוים. אוקיי. מקרה דומה וזהה בחברה הבדואית, לא עשו כלום. מיכן אל אחמר להבדיל, בג"ץ התיר לממשלה לפנות, אך הממשלה, כל ממשלה, נתניהו, לפיד, בנט, ושוב נתניהו, לא מפנים. אז זה בעיה של שופטים או אולי של פוליטיקאים? יכול להיות, יכול להיות. אז אולי נחליף את הפוליטיקאים. אמילי, גם את זה אנחנו נחליף. לא, לא כל כך ניסיתם כנראה. אמילי, אבל הסיפור כאן הוא לא הייצוגיות של שופטים בבג"ץ. הסיפור כאן, יש כאן מהלך, יש כאן מהלך סדור, שיטתי, מובנה של הפיכה משטרית. הליכוד הסתיר את הרפורמה המשפטית הזאת. אני חולק עלייך, אורלי, לחלוטין. אפשר לחלוק עליי, אני רק אומרת עכשיו עובדות. העובדה היא שנתניהו לא אמר מילה על זה, ואגב, אסור לו, הוא בניגוד עניינים, הוא נאשם בפלילים שמשפטו מתנהל עכשיו, ואנחנו מדברים על הפיכה משטרית וריסוק של מערכת המשפט. חנן עמיהור, שעדיין לא נכנס לתוך הקלחת, נכניס אותו פנימה, ברוך הבא. שלום, אורלי. כן. לא רק שדיברו על זה כל מערכת הבחירות, אני גם זוכרת... מי? כל נציגי הקואליציה שנבחרה... כן, כל המפלגות החרדים, והציונות הדתית, ועוצמה יהודית והליכוד. רק הציונות הדתית הוציאו תוכנית. רגע, לא רק זה שאני זוכר את זה, אני גם זוכר את יאיר לפיד ואת בני גנץ, אומרים, תקשיבו להם, הם מתכוונים למה... הם קראו לזה סיוד נובמבר. אבל תן לי לשאול אותך. סיוד נובמבר הם קראו לזה. אבל הם התכוונו למה שיצא מהח"כים מסביב. לא יריב לוין דיבר על רפורמה משפטית ולא נתניהו. סליחה, הם הסתירו את זה והם התנערו מהאמירות האלה. את רוצה לטעון בשם מצביעי הליכוד שהם לא התכוונו לזה? אני רוצה לטעון שהליכוד הסתיר את זה ועשה כאן הונאה, ולבוא ולטעון שהעם בחר וזה שקר. ואם תרצו, אני אראה לכם בתום השידור את הדברים. אגב, את יודעת, הייתי השבוע בכנסת במקרה. ראיתי את יריב לוין, הוא לא הצליח ללכת 10 צעדים בלי שעצרו אותו לחיבוקים, ואתם מכירים אותו. באמת, זה הנדסת תודעת מוסקות שם, מה שאתה עושה. בוא ניקח אותו למקום אחר ונראה אם לוחצים לו ידיים. בואי נצא מתוך נקודת הנחה שגויה, כן, דמיונית, שהליכוד הסתיר. אוקיי, הסתיר. בואו נתקדם רגע. למה הליכוד שם את זה כדגל שלו? בגלל שבית המשפט, הם כל הזמן מדברים פה על בית המשפט העליון כמגן זכויות מיעוט, הוא לא מגן על זכויות מיעוט בכלל. תושבי דרום תל אביב זה מיעוט, הוא הגן על זכויותיהם, או שהוא דרס את הזכויות שלהם כשהוא פסל את חוק הפיקדון. נתיב האבות זה מיעוט, הוא הגן על זכויותיהם, שדרס אותם. החוק צריך לעמוד בהתאם לעקרונות היסוד ולחוקי יסוד. אי אפשר לבוא ולעשות אנחנו, אני... הוא הגן על הזכויות שלהם, הוא לא הגן. ותשובתך, ויקטור פלדמן, למה הליכוד החליט ללכת לרפורמה? אתם רוצים באמת שפוליטיקאים ימנו את השופטים? הרי המצב הפוליטי... שהציבור ימנה את השופטים, קל שקשה לך לשמוע את זה. הציבור לא ממנה שופטים. זה המצאות הנציגים שלי בכנסת. אני מציע ועדה מעורבת, אולי הנוכחית. שמי יבחר את הוועדה? היא לא הכי טובה. אבל הוועדה מינתה את סולברג, היא מינתה את אלכס שטיין, היא מינתה את מינץ, מינתה שופטים של כל הדעות. בסוף, השיטה הדמוקרטית היא רון אלמנלס. שלוש זוויות על הוויכוח. כל שבוע אנחנו נגררים לריב על האם זה פסקת התגברות ב-61 או ב-62. אני מציע שלוש זוויות הסתכלות אחרות. אחת, להפסיק לקרוא לזה רפורמת לוין. זאת רפורמת נתניהו, הוא עומד מאחוריה, הוא לא יכול כי הוא יש לו ניגוד עניינים וזה לא נעים. הוא מוביל את המהלך הזה, די לקרוא לזה לוין. זה אחד. הדבר השני, להוציא מהלקסיקון את כל דיבורי המלחמות, וכל דיבורי המרי, וכל דיבורי הזה, אני יודע שהם נשמעו בשני הצדדים. אני אומר את זה בשני הצדדים. אותו דבר שראש הממשלה לא יטיף לאנשים, אני כמובן נגד סמלים נאצים, אבל הוא האחרון שיכול להטיף על סמלים נאצים בהפגנות, והוא לא יכול לעצור אנשים. כל הדבר הזה צריך להיפסק. צריך לקחת את הדמוקרטיה עד הקצה, אבל בתוך כללי הדמוקרטיה. והדבר השלישי, יש איזה סלוגן שמנסים להעביר, למה אתם יוצאים לרחובות? למה אתם מדברים? נדבר בוועדה שלי, של שמחה רוטמן. תבואו אליי, תנדבר בוועדה שלי. זה משיכת זמן, כי במקביל לזה הוא לא עושה תהליך סדור, ומה שהוא מנסה לעשות זה חקיקת בזק על דברים שלא עברו יועמ"שים. ומה יקרה ברחובות? מה אתה רוצה שיקרה ברחובות? אני רוצה... אני רוצה שתראי שזה מה שיקרה, שאנשים מכל קצות הקשת הפוליטית יבואו ויגידו, ככה אנחנו לא מוכנים, צריך לשנות, אפשר לשנות. את זה חיות לא אמרה, את זה אנחנו לא מוכנים. אני חיכיתי לשמוע מחיות את המשפט המתקדים. יש מה לתקן, אנחנו שומעים את הקולות, אנחנו מודעים, היא לא אמרה את זה. היא אמרה, הציבור מאחוריי, אף אחד
לא נמצא מאחורי. רועי שרון. קודם כל צריך באמת להפריד בין אמירות שרואים בהפגנות לבין אמירות שנשמעים מהכנסת. לא דומה רמי בן יהודה לבין צביקה פוגל, תת אלוף בצבא וחבר בכיר במילואים. בקואליציה, כן, תת אלוף במילואים וחבר בקואליציה. וזה ברור שעכשיו גם אלמוג כהן אמר את זה. וזה ברור עכשיו שגם עמיחי אליהו גיבה אותו. כמו שראינו בהפגנות בסיבוב הקודם, שכל שלט הכי קטן יהפוך עכשיו תראו כל המפגינים, הם מוכרי ישראל, והם בוגדים, והם שמאלנים, וזה ברור שאנחנו הולכים לשם, וזה גם לא צריך להתרגש מזה, אבל אנשים הולכים להפגנות האלה, ואני שומע את זה גם מהקהילות שאני מסתובב שם, זה לא רק על הסיפור הזה של המהפכה המשפטית, של הרפורמה הזאת, של יריב לוין. של נתניהו. כי כאן הם באמת אמרו, הממשלה הזאת, אני לפחות שמעתי את זה וראיתי את זה בקמפיין, הם כן אמרו, אנחנו הולכים לרפורמה משפטית, ואף פעם בקמפיינים פוליטיים לא אומרים, לא פורטים את הסעיפים, בדיוק מה יהיה כתוב בסוף. אבל יש כאן אנשים שהלכו להצביע על המשילות בנגב, והלכו להצביע על הטרור החקלאי, והלכו להצביע על ההשתוללות שאנחנו רואים ברחובות, ובסוף מה שהם מקבלים זה תרלול חרדלי, של הציונות הדתית, של סמוטריץ', של עוצמה יהודית, של אבי מעוז, של כל הדברים האלה, שמי בכלל מהמגזר הציוני הדתי, לא מהמפלגה הציונות דתית, כשאנשים שהלכו להצביע, הם לא התכוונו לכל סט הערכים המטורלל הזה שאנחנו שומעים בשבועות האחרונים, ולכן אני לא יודע אם נראה מכל הקשת הפוליטית בהפגנות האלה, אבל אנחנו נראה בהפגנות לפחות באלה של ירושלים, לא יודע אם בתל אביב, יראו שם גם אנשים שהם לא מזוהים, שהם לא מזוהים עם גוש השמאל. כן, חנן. רואי, אתה מה זה מנפח את התופעת שוליים הזאת? שנקראת ימין ליברל? שנקראת אבי מעוז, אני מזכיר לך שמפלגת השלטון מינתה להט"ב לסמל שלטון. כן, רק עכשיו. אז לכן נתנו לשני מיליארד. בן אדם שהוא כוכב המפלגה שלו, והוא להטה מחוץ לארון. אז לכן נתנו לאבי מעוז שני מיליארד שקל בשליטה על חינוך? לא, אני אומר... כי זה שוליים? אבי מעוז, רועי יודע את זה מצוין, וגם אמילי, הוא מייצג עשרות אלפי קולות בודדים. פשוט מזלזל בהר אמור. הם יודעים לעבוד והם עובדים, והם כבר 30 שנה במגרש, ויש להם חיילים. ומה הם השיגו? הם השיגו הרבה מאוד, אתה יכול לראות את זה. הם השיגו סגן שר במשרד ראש הממשלה. רגע, שנייה, חברים. משפט אחד. אנחנו רגע שנייה צריכים, בוא נצפה פני עתיד. הפגנה במוצא שבת. הפגנה שמגיעים אליה איקס אנשים, עשרות אלפי אנשים, אולי אף יותר. מה קורה ביום שאחרי, אורלי? קודם כל, אני רוצה לומר משהו. ההפגנה הזאת זה ציבור שמבין שלמשל, חיות הניפה באמת דגל וגרמה לאנשים לקלוט שיש פה מצב חירום. ומה שכרגע קורה זה שאנשים קולטים שאותה רפורמה במרכאות היא למעשה מהלך סדור שכל מה שהוא יעשה זה לשלול מהציבור את מי שמגן עליו. ברגע שאנחנו נותנים לפוליטיקאים כוח בלתי מוגבל, ברגע שאנחנו מרסקים את בגץ, הוא לא יוכל להתגבר על חוקים, הוא לא יוכל לפסול, הוא לא יוכל... בסדר. אתה שופט, מה יותר דמוקרטי מזה? אמילי, אני רוצה להשלים את המשפט, זה רק משפט אחד. ברגע שלוקחים את עילת הסבירות ופסקת ההתגברות ומינוי שופטים, וכל הפרטים של התוכנית הזאת ומחברים אותם ביחד, מקבלים... אין רשות שופטת, אין הגנה על הציבור. ולכן, אמילי, אני רוצה לשאול אותך. לא מבינה איך אנשים שרוממו את הדמוקרטיה בפיהם לא מוכנים לדבר הפשוט הזה, שמצביע, אדם, אזרח מצביע בכנסת ומקבל את השיקוף של העמדות שלו בכנסת. אמילי, אל תקטיני את זה. וגם אין מישהו שאין כזה שיפוט. הם ממנים את החברים שלהם. אתם את החברים שלהם. אורלי. זה מה זה הדיבור הזה? איך זה לא נכון? זה נכון. זה נכון. זה נכון. קדימה. בדרך לפה עברתי זה בדרך. וחיפשתי שם כמובן. אנשים שהשבוע לא שמעתי את קולם. דרך אגב, לא אכפת לי אם הם תומכים ברפורמת נתניהו, שנתחיל לקרוא לה ככה, או מתנגדים לרפורמת נתניהו. רק כדאי שיביאו את קולם. התבדקתי אם בנט יצטרף למנזר השתקנים, גבי אשכנזי, דרך אגב, גם נשיא המדינה. העובדה שאנשים בליבת התפקידים... הוא הוציא הודעה, פשוט הודעה שמחבקת את כולם. לא שמעתי אותו, שמעתי הודעה... אתה רוצה בקולו. ברור. שאומרת לך יש פה לכאן. אירוע C בדמוקרטיה הישראלית. אפשר להתווכח עליו, לדון עליו, 61, 62, 66, מה שאתם רוצים, הכל קביל. אבל יש פה על מה לדבר. זה לא שהבחירות ניצחו... כשעקרתם 10,000 תושבים מהבית, זה לא היה אירוע C. כולם דיברו. זה לא היה אירוע C. אחרי ששבוע שעבר בדקנו מה כל אחד הצביע, רוצה לדעת מה כל אחד עשה בהתנתקות, תספר לך מה עשיתי בהתנתקות. אנחנו לא צריכים לספר תחרות מי עשה מה בהתנתקות. אני חושב שזה היה אירוע C בדמוקרטיה, ושם כולם התבטאו, ועובדתית זה היה שיח רחב מאוד. וגם כאן,
נכון שאנשים קולם יישמע וידובר, ואותי זה מפתיע שבעלי תפקידים משמעותיים בישראל בשנים האחרונות לא נוקטים עמדה. דרך אגב, הם רוצים לנקוט עמדה בעד, שינקטו עמדה בעד, רק שידברו. ואני אגיד עוד דבר אחד, אמילי, בנושא ההתנתקות, היה זה בית המשפט העליון בשבטו כבג"ץ שבא לטובתם של המפונים. נכון, הוא לא ביטל את חוק ההתנתקות, אבל בנושא הפיצויים הוא זה שקפה על המדינה. אוקיי, אוקיי, רגע. זה בדיוק הנושא, זה הזכויות. זו דוגמה חמורה מאוד. אנחנו שנייה נעצור את השיח על ההתנתקות. חלפו שנים מאז, שנייה. בדיוק, אבל שנייה רגע. לא, אני רוצה לדבר על ההפגנה. אז זהו, אני רוצה לשאול אותך לסיום, גם על ההפגנה וגם על היום שאחרי, אם אתה מודאג. אוקיי. אני בעיקר סקרן לקראת ההפגנה הזאת, כן, לאורלי, אם היא תצליח לשבור את שיאי הוולגריות של הפגנות בלפור עם המיצגים שלהם. אתה תבוא להפגנה כדי לראות? וולגריות, בן אדם אחד מניף שלט, אתה צובע את כל המחאה. עשרות אלפים יוצאים מדגלי ישראל, אותם אתה לא רואה, הם שקופים בעיניך, שרים התקווה, הם לא קיימים בעיניך. בעיניי מה שהיה בבלפור היה שיא הכיעור הישראלי. אני מקווה שהשיאי הוולגריות האלה של בלפור לא יישברו הפעם, אני מקווה, אבל אביגדור פלדמן, אורלי וחנן. אבל אני רוצה להגיד לסיום. אף אחד לא שם אותך כשופט, אנחנו לא ממשטרים מפגינים. אני רוצה להגיד אורלי, אורלי, תודה. אני לא חושב שבנות 14, אם מחר בערב יתיישבו על כביש, יעצרו עד תום ההליכים, ואם זה יקרה, אנחנו נצא נגד זה. מה שקרה לנו בית. ואני לא חושב שהיועצת המשפטית לממשלה תאיים על חוסמי כבישים ב-20 שנות מאסר, מה שעשה מני מזוז, ואם זה יקרה, אני לא רואה את זה קורה, אבל אם זה יקרה, אנחנו נצא נגד זה. הקמת בתי דין מיוחדים. כולנו. אנחנו... חברים, חברים, הבן שלי למד השבוע בגן והדרת פני זקן, אביגדור פלדמן, אני מקווה שלא תיקח את זה לצד הרע של המתרס. אני רוצה לתת לך לסיים ולומר... בן שחורת. בדיוק. יש לו יותר אנרגיה מכולנו כנראה. אני רוצה לשאול אותך, א', האם אתה מגיע להפגנה במוצא שבת, וב', אני בדרך כלל לא הולך להפגנות, כי אני לא חושב שזו הדרך שלי לבטא את העמדה שלי. אני עושה את הדברים שלי בכתיבה ובבתי משפט. אני מופיע בבית משפט עליון, אולי יותר מכל אדם אחר בישראל. טוען את טענותיי, מפסיד לעתים מאוד קרובות, בולע את הרוק שלי, לא אומר שצריך להחליף את השופטים, כי כל פסק דין יש צד מצליח וצד מפסיד. אני הכרתי פעם שופט שאמר, הדבר שמצער אותי זה שלא שניהם מפסידים, שמישהו יוצא בצהלה מהאולם שלי, אבל זה דבר שצריך להחזיר אותו לפרופורציות. למה זה בראש סדר העדיפויות? עכשיו יהיה אפשר לראות את הקשר בין נתניהו ובין הרפורמה המשפטית. אני גם שמעתי הצעות, בוא נבטל את החוק, בוא נבטל את חוק מרמה והפרת אמונים, ומיד נתניהו מזוכה, כי הוא החוק הזה, כשהוא מבוטל, הוא מזוכה. חברים. בוא נלך בדרך הישרה שהלכנו בה הרבה שנים. אנחנו... אני חושב שהפגנה ביום שבת, סליחה, שנייה תלויה בבן אדם אחד, ניצב עמיך ישד, יש לו את כל הכלים להצליח בזה, ואני בטוח שהוא לא יעשה את הדברים שהומלצו לו על ידי הדרג המדיני. חברים, תודה רבה אורלי, תודה רבה לכולם, נאחל לכם שבת שלום, ושנזכור את הכללים לניהול שיח נחמד, מעניין ותרבותי. תודה רבה חברים. תודה רבה. תודה. נושאים אחרים עכשיו, הלילה נרצח בעיריות עלי ג'רושי, מי שנחשב לבורר במשפחת הפשע מרמלה. המשטרה כבר נערכת בכוחות מתוגברים, מחשש לנקמת דם. אורלי אלקלעי ואופר חלפון כתבנו עם הפרטים. מחוץ למסגד ברמלה נורה לפנות בוקר עלי ג'רושי, בן 58, מי שנודע כבורר של העולם התחתון מראשי משפחת ג'רושי. עלי ג'רושי הגיע לשטוף את המסגד, מה שנהוג כמצווה בדת האסלאם. בזמן הזה הגיעו מתנגשים והראו מספר רב של עיריות. הוא נפצע באורח אנוש והובא לבית החולים אסף הרופא, שם נקבע מותו. המחסלים ירו תחילה בכלב שלו לנטרל אותו, מחשש שיתקוף אותם, והוא נמצא מת בזירת הרצח. בשעות הבוקר המוקדמות התקבל דיווח על אירוע ירי בכפר ג'ווריש. ניידות תחנת רמלה שהגיעו למקום זיהו זירה עם מספר תרמילים סמוך למסגד. במקביל התקבל דיווח על אדם פצוע אנושות שהגיע לבית חולים אסף הרופא. תחנת רמלה וכוחות של מחוז מרכז הגיעו לזירה, כרגע מבצעים פעולות חקירה ראשוניות. מה זה בורר? בורר בן אדם שהוא חכם, והוא חייב להיות בן אדם מכובד ומוכר. עלי ג'רושי דמות מוכרת וידועה שהרבה להתראיין לאמצעי התקשורת, והקפיד לדבר על כך שהוא מקדם דו-קיום בין יהודים לערבים ברמלה. על זה אני נלחם כל הזמן, שזה העיר דו-קיום, עיר משותפת יהודים ערבי. תסתכל, בית ערבי, בית יהודי, בית ערבי, בית יהודי. זה דוגמה לדו-קיום רמלה.
בשנים האחרונות נתגלו סכסוכים בתוך משפחת ג'רושי המורחבת שהביאו למעשה רצח. באוקטובר 2019 היה ניסיון חיסול של זייד ג'רושי, אחד מבחירי המשפחה, שהיה מסוכסך עם בני משפחה אחרים. במאי 2021 נרצח סמוך למסגד בהר הבית חתם ג'רושי, אחד מראשי המשפחה שהיה מסוכסך עם זייד. חודש אחר כך נרצח יוסף ג'רושי, אחיו של זייד, ברכבו עם אשתו וביתו בצפון. ולפנות בוקר נרצח עלי ג'רושי. כל הישיבות שלי, כל בעיה שאני פותר, כל מי שמתקרב אליי זה מתחת לעץ הזה. היום בכנס של מחוז דרום במשטרה אמר השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר כי ידרוש מראש הממשלה להכניס את השב"כ למאבק בארגוני הפשע ברחבי הארץ. מאז היוודע הרצח, כוחות גדולים של מחוז מרכז ותגבור יחידות מיוחדות של המשטרה נשארו בתחומי העיר רמלה למתן תגובה מיידית מחשש לנקמת דם בעקבות הרצח הלילה של עלי ג'רושי. ובעולם התחתון אומרים, הנקמה תגיע הרבה יותר מהר ואף אחד לא יצליח למנוע אותה. בין שטף הכותרות על המהפכה המשפטית וההצהרות על הדמוקרטיה הישראלית שבסכנה, היה קל לשכוח שנרצח פה נער בשבוע שעבר. נתנאל היה רק בן 15, תלמיד כיתה יוד, הוא כבר תכנן איך יתגייס לקרבי, יהפוך להיות גאוות המשפחה. שבוע אחרי הרצח, משפחתו עדיין מחכה לתשובה. אמו שבורה, בקושי מדברת, מתחננת לקצה חוט, לפנים, מאחורי הרצח האכזרי. סיוון סיסאי, כתבתנו, שוחחה עם אחיותיו של נתנאל, שזועקות את זעקת המשפחה, ורק רוצות להבין למה. הנה הכתבה. אני גם לא סופר, אני לא יודע איך אני אצל ככה. זאת אמא שלי, היא אמרה שהיא תקנה לי נעליים יפת. אני לא אשקר, לפני זה הייתה לי תחושה רעה, הייתה לי כאילו מין כבדות כזאת בלב, ואמרתי, יו, יכול להיות שנתן לקרה משהו, אמרתי, לא, אין מצב, כאילו, אין מצב שבאמת תפגעו בו. וכשקיבלתי את השיחת טלפון, אז הדבר הראשון שעשיתי זה לתפוס מרית השאר בבית חולים. אתן מרגישות שהיה משהו שאולי הוא היה צריך להגיד לכם לפני, או שהוא לא ידע בכלל שזה צפוי לקרות? לא, לא. בחלומות הכי שחורים שלי לא חשבתי שזה מה שיקרה, גם ממנה שגם הוא לא ידע. הוא לא ידע. אם היה דבר כזה, הוא היה... אני חושבת שהיה בורח לבית, למקום שלו. ממש היה בהלם. ממש היה בהלם. גם בבית חולים הרופאים אמרו שהגוף שלו נכנס לשוק. פשוט לשוק. ובכל זאת, נלחם עד הדקה האחרונה, לא שירו אותנו לבד. הוא שמע את התפילות שלנו. קראנו את השמיים בתפילות. כמו שלהם נתן, ככה להם לקח. כמו שם שלו, נתנאל. אני כאן בעוד ולוג. נשפה איתי. נתנאל אהרון, רק בן 15, נרצח ביום חמישי שעבר. הוא היה אח קטן, בן הזקונים של אמא אחת שעשתה את כל דרך מאתיופיה, בשביל עתיד טוב יותר לילדים שלה, עתיד שנגדע, בדקירת סכין אחת בלב. באותו יום, בשעה בערך 7:30 בערב, הוא נכנס אצלי לחדר, חיבק אותי, והוא פשוט אמר לי, שהוא צריך יום שישי כסף, הוא רוצה ללכת לערב קרק עם חברים שלו, ושהוא חוזר הביתה מוקדם, ופשוט אמרתי לו, תאר אותי מחר בבוקר ונביא לך את זה, וזה לא קרה. בן שלי אומר לי, אמא, נתנאל. אני אומרת לו, אני לא יכולתי לדבר, אני פשוט נכנסתי להלם. לא האמנתי, לא האמנתי שיכול לקרות דבר כזה אצלנו בשכונה. אני פשוט לא, אני עד עכשיו לא מאמינה. רעולי פנים, דברים שאת שומעת עליהם באמת רק בחדשות, ופתאום זה מתחת לבית שלך. שעת ערב, נתנאל נפגש עם חבר בשכונה שבגר, ממש כמה בלוקים מהבית שלו. אז לפתע, על פי החשד, החלו רעולי פנים לרדוף אחר השניים. חברו הצליח להימלט אל תוך הבניין והדלת ננעלה, ונתנאל נותר מאחור. רעולי הפנים התנפלו עליו, דקרו אותו כמה דקירות, והוא פונה לבית החולים במצב קשה, כשהצוותים הרפואיים נלחמים על חייו. הוא נלחם על כל דקה. על כל דקה הוא נלחם, לא עזב אותנו. כל יציאה של הרופאים מהחדר זה להחסיר פעימה פשוט. הוא נלחם עוד השנייה האחרונה שלו. בלתי נתפס שהוא לא פה יותר. כל מיני חושבים שאולי הוא יצא לחופשה קטרה והוא יחזור עוד רגע. הוא פתאום יגיד לנו... באתי עם החיוך הכובש שלו ויגיד, עבדתי עליכם. זה לא באמת. יאללה, בהצלחה!
מאז הרצח, אמו של נתנאל, אם יחידנית שמפרנסת את המשפחה, שבר כלי ובקושי מוציאה הגה מפיה. ארבעת אחיו הגדולים נלחמים את מלחמתה, מאוחדים ומלוכדים וזועקים את זעקת אמם שרק רוצה לדעת מדוע בנה הקטן איננו. כל הילדים מגיבים מאוד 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 קשה, הם בהלם, הם פשוט בהלם. בשכונת רמב״ם, בראשון לציון, החברים והקהילה עדיין מזועזעים. זו השכונה הוותיקה והגדולה ביותר בעיר, שמכילה עולים חדשים ואזרחים ותיקים, החיים זה לצד זה בשכנות טובה, אך בשנים האחרונות הגידול באוכלוסייה מביא לעומס על השירותים הציבוריים. האזרחים זועקים לעירייה ודבר לא נעשה. יש הדרדרות במצב ביטחון אישי. אני פה באמת 50 שנה, לא הרגשתי את זה ככה. הילדים שלי גדלו ואף פעם לא חששתי. היה רגוע, אני יודע, כמו בכל שכונה. אני לא רוצה שאשתי תרד למטה. אתה יושבים שם, שותים. זה לא נעים. בקיצור, זה לא נעים. גם מעביר את המסר לילדים בשכונה. נעביר את זה אליי, שלמדו לוקח מהדבר הזה, שלא... שיבואו וישתפו, אם רואים דברים, שלא לבד. שומעים, שפשוט לא ישמרו דברים לעצמם. שלא יקרה עוד מקרה כזה. כן, בדיוק. פשוט היה במקום הלא נכון, ברגע הלא נכון. והתוצאה היא תוצאה מאוד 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 קשה. מאוד מאוד קשה. אני חושבת שאנחנו, ייקח לנו שנים להתאושש מזה, אם בכלל. דרך אגב, יש פה 30% עלים חדשים בשכונה. אתה חושב שזה קשור? הקליטה שלהם תמיד יותר קשה מנערים רגילים, בוא נגיד. מאוד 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 כואב ומאוד צר לי שזה לא מתחילים כל מהדורה אם לדבר על הנושא הזה. הנה, יושבים פה תמיד מלא, יושבים פה חבר'ה. אני לא יודע אם בדיוק עלים חדשים, לא, זה לא בהכרח להיות ככה, אבל בכל זאת אני אומר שזה כנראה קליטה יותר קשה ויותר קשה להתחבר לחברה וזה. ובטח ההורים גם יותר עסוקים ככה בלשרוד. נכון. אבל אני רוצה להגיד לך שלפני 50-40 שנה גם אנחנו היינו עלים חדשים ועבדנו, היינו עסוקים מעל הראש, גם אשתי, גם אני, ולא היה לי חשש של ילדים שמסתובבים, היו פעם מסתובבים פה עם המפתח. על הצוואר. ולא היה חשש, ולא היה... היום זה טוב, זמנים אחרים, אבל זה לא לטוותנו, איך שאומרים, העניין הזה. אני חוששת להגיד את זה מתוך המקום שבאמת, אני מתביישת אפילו, שאני חיה עדיין בשנת 2023 בחברה, במדינה, שכן, אני מרגישה איזושהי אפליה. בפנים שלי, בלב, במקום הכי הכי עמוק. אני אומרת, אם זה היה סיפור אחר, אם זו הייתה משפחה עם כוח, היו מדברים על זה? היו עושים מזה רעש? שבוע עבר ועדיין לא נעצר אף חשוד בדקירתו למוות של נתנאל. ולצד הכאב הגדול, לבני המשפחה נותר סימן שאלה אחד גדול שלא מותיר בהם מנוח. מי האנשים שדקרו אותו למוות ונמלטו? מה היו החלומות שלו? חלום שלה להתגייס לקרבי ופשוט להביא כסף הביתה. הוא תמיד אמר לי, אמא, תדאגי, אני אגדל ואני אעבוד ואני אעזור לך. כי תמיד הוא חלם לעזור. זה המטרה שלו, לבנות הבית, להחזיק את הבית. גם שהוא הכי קטן. אני מבקשת מהרשויות שבאמת יראו זה כמקרה חריג. זה רצח של ילד, זה רצח שלא מוסבר, שישימו זה בדרגה ראשונה שלהם. שיפעילו את כל האמצעים כדי שהם יצא לאור ולא יהיו שעננים לגבי המקרה הזה. כי זה משהו שהוא לא נתפס. המשפחה מבקשת, אל תשכחו אותו. זה יכול היה להיות ילד של כל אחד מאיתנו, עם חלומות שכבר לא יזכה להגשים, והנחמה היחידה שנותרה היא שהאמת תצא לאור, והאחראים יבואו על עונשם. There are strange Fruit. וזאת תגובת משטרת ישראל. מלאכת איסוף הראיות בתיקים מסוג זה מורכבת ודורשת זמן, לרבות הפקה והשוואה של פרופיל DNA, מיצוי פורנזי במעבדות הזיהוי הפלילי השונות, איתור וניתוח אמצעי תיעוד, לצד ניהול תוכנית חקירה קפדנית. נציגי היחידה החוקרת מצויים בקשר ישיר ורציף עם משפחת הקורבן ומעדכנים אותם כל העת.
עכשיו לאירוע חריג במגדל יוקרה בתל אביב הלילה, בעלי ביתר ירושלים ברק אברמוב נשדד באיומי אקדח, מעצרם של החשודים הוא ערך גם בחמישה ימים, ואתה יואב בורוביץ' ראש תחום הספורט, אתה עם עוד פרטים בנושא הזה וגם על ההיכרות המוקדמת ככל הנראה עם חלק מבין המעורבים לאברמוב עצמו. נכון, גילי, קודם כל אנחנו חושפים לראשונה את שמות שלושה החשודים, יעקב ויוסף אבו חצרה וגיא בן שמעון, שלושתם גברים בשנות ה-30 לחייהם, אתמול ב-2:30 לפנות בוקר, בערך ברק אברמוב חוזר לביתו במגדל יוקרה בתל אביב, ואז יש עדויות סותרות, איך הם נכנסים לדירה, האם הם דפקו בדלת וברק אברמוב פתח להם כי הוא מכיר אחד מהם, או האם הם נכנסו בכוח, בכל אופן הם נכנסו, ושם לכאורה היה שוד, הם עזקו אותו, כפתו אותו, היכו אותו, השכנים שמעו רעשים, השכנים קראו למשטרה, בתחילה השוטרים מגיעים לדירתו של ברק אברמוב ואין מענה, אך לאחר מכן הם מקבלים מפתח רזרבי, פותחים, ואז שוב יש עדויות סותרות, אנחנו מקבלים את הפרוטוקולים היום של הערכה את המעצר, ונטען שם שבתחילה ברק אברמוב אומר לשוטרים, הם חברים שלי. לאחר מכן מתברר שאולי הוא הולץ, אולי אימו עליו לומר כך, בסופו של דבר הוא אומר לא, הם ניסו לשדוד אותי. המשטרה מבקשת 7 ימי הערכת מעצר, מקבלת רק 5. הם עצורים בינתיים, בכל מקרה, מקרה מאוד מאוד חריג, מאוד מסוכן. בעבר היו מקרים עם ברק אברמוב, הוא היה נחשד במרמה ובהלבנת הון, אבל הוא יצא זכאי. הבעלים הדי חדש של ביתר ירושלים, בכל מקרה הולך להיות מאוד מעניין לראות איך המקרה הזה התפתח. תודה, יואב. ילדים שחוו הזנחה, נטישה או התעללות, מי שזקוקים למשענת או פשוט ליד מכוונת. כבר 80 שנה שפנימיית הרי ירושלים מצילה אלפי ילדים מאבדון ומחזירה אותם לאט לאט לתלם. כעת, לראשונה, היא פותחת את שעריה בפני המצלמות שלנו, אמיר גרה מביא את הסיפור. כמו בית. בית שני כזה, הייתי קוראת לזה. כן. בת כמה? אני בת 14.5. אני מאוד אוהבת לרקוד, לדבר, לצייר, אבל בעיקר אני מאוד מאוד הכי אוהבת לשיר. אני כותבת שירים, מלחינה אותם. יש לי מחברת עם שירים, שירים שעוסקים בעיקר על החיים שלי, על מה שעברתי, במשברים, הרבה רגעים שהייתי צריכה בהם המון עזרה, ואיך מסופר על איך אני מצליחה להציל את עצמי מהרגעים האלה. אני אוהבת, אני כואבת, לא יודעת מה לעשות. אם אני אהובה וחשובה, או שכדאי לי לחכות. האם בתוך כל הטירוף הזה יש משהו יעיל? אני בוגרת וגדולה ומסוגלת להכל. אבל בגלל כל המילים, אני לא מפסיקה ליפול. אבא שלי, אני לא בקשר איתו, ואמא שלי נפטרה. ובגיל 8, הדודים החליטו בעצם לקחת אותי אצלם לבית, לגור. אחרי שאמא נפטרה, היה לי מאוד קשה, ובבית ספר גם היה לי קשה. מאוד ניסו לעזור לי, אבל לא ידעו כל כך איך. אז העבירו אותי לכאן, ואמרו לי שזה אחת מהפנימיות הכי טובות שיש בארץ. יעל היא אחת מ-100 ילדים בני 6-15, שגרים ומתחנכים בפנימיית הרי ירושלים, לשעבר בני ברית בפאתי אבו גוש. מרבית הילדים הוצאו מביתם ומשפחתם בצו בית משפט כדי להגן עליהם. לחלקם יש עבר של אשפוז פסיכיאטרי ושהות במשפחות אומנה. וכל המילים בראש רצות לי, רוצות לא מפסיקות. ומרוב כל הכאב אני לא יכולה לבכות. רגעים שאני שומעת שילדים אומרים איזה כיף לי עם אמא שלי, איזה כיף לי עם זה. ואני אומרת, בא לי גם שאמא שלי תפנק אותי. בא לי גם שאמא שלי תבוא מאוד לבת מצווה שלי, תבוא לבקר אותי, תבוא סתם אפילו לשבת איתה, אפילו לבהות. אני מאוד מאוד רוצה להיות כמו כולם, וזה מאוד שונה לדע בלי אמא. אני מעיקר מתגעגעת לזה שאתה מעטפת אותי ומחבקת אותי, בין הזמנים שלנו ביחד, שהיינו אוכלות ויושבות. ואמא מסתכלת עליי מלמעלה. כל מה שיש לה להגיד, היא אומרת לי.
ואני אומרת לעצמי, לכי הלאה, תמשיכי גבוה, את גיבורה, תמשיכי ככה, תהיה כמו שאת, רק את יכולה. הילד שהיה פה לפני 6 שנים, שהיו מבקשים ממנו לרוץ, מה הוא היה אומר? לא. חד משמעית, לא. הייתי מתנגד לזה. אז מה השתנה? מה פתאום הבנת? יש דרכים אחרים לבקש דברים או לעשות. יש כאילו דרכים אחרים במקום להתנגד או להתווכח, דברים כאלה. יאללה, זרוק לסל. הבא בתור, קדימה. הייתי משוטט פה בפנימיה, הייתי מרביץ, מקלל. הייתי כאילו פותר את הבעיות שבדרכים שלי. יפה. וחגגתי יום הולדת. וואו, מזל טוב. תודה. ואני בן 14, וזהו. ביקשת איזה משאלה? כן. מה ביקשת? שיהיה לי רק טוב השנה הזאת. השנה הזאת אני יודע שזה שנת מבחן כזה. לבחון אותי מה אני כן יכול, מה אני לא יכול, למה אני מסוגל, וכאילו, מקווה לטוב. אתה רואה? זה מאמא שלי. קיבלתי את זה בגיל 4 בערך. אני קראתי לה אורי, כי היא האורה שלי. יש פה ילדים, ככה סיפרו לי, הם לא רוצים לחיות. זה כן. משהו שעבר לך פעם בראש? כן, הרבה פעמים זה עבר לי. זה שאני לא רוצה לחיות, שבא לי למות, הרבה רגעים שניסיתי לעשות הכל כדי שאני לא אחכה, הכל בשביל שיהיה לי רע. הרמתי את מסכין והיה לי מאוד מאוד קשה באותו רגע זה שער. עזבתי אותה ורצתי למבוגרים ואמרתי להם, אני צריכה עזרה. זו פעם ראשונה מאז היווסדה של הפנימייה לפני כ-80 שנה, שתקשורת ישראלית נכנסת לתעד את הנעשה במוסד. אתם האנשים הכי חשובים בכתבה הזאת בעצם. חבל שאי אפשר לראות את הפנים שלכם, אבל השאלות שלכם מאוד מעניינים. למה אנחנו מעניינים כאילו את האנשים בחוץ? למה אתם מעניינים אנשים בחוץ? מה אתה חושב? אולי כדי שהם יראו איך אנחנו חיים פה. כן, שגם הם שיראו מה הטיפול פה ומה עברנו. אני דוגמה מסוכן לעצמי. אתה יכול לפגוע בעצמך? אני גם, הרבה פעמים. אני גם, את יכולה לפגוע בעצמך. אני הרבה פעמים פגעתי בעצמי. גם אני, זה בעיקר הסיבה שאני פה. ותומכים בי ומלמדים אותי דרך לא לעשות את זה ולהשתמש במילים. נכון, לדבר. מלמדים אותם דרכים אחרות שיכולות לעזור לנו. אני חושבת שזה חשוב. גם אני. גם אני, זה חשוב. אתה רואה את החומה הזאת? ילדים מטפסים שם למעלה למנזר. זה לא קיר טיפוס, אפשר ליפול ולהתרסק. אבל הם מנסים? כן. חלק גדול מהילדים פה נפגעו מינית. הם גם פוגעים וגם נפגעים. הם כבר למדו במרכאות שבעולם צריך להתנהל בצורה מסוימת כדי לשרוד. ואנחנו פוגשים חוסר אמון, תוקפנות, אלימות. קושי להתמודד עם החוקים ועם המסגרת, ואנחנו צריכים לאט לאט לעזור להם להיות חלק מהקבוצה, חלק מהחברה. למרקר את המושג הראשון שזה הגירה פנימית. טוב, הנה אני רואה. מרוכזת. את מרוכזת, זה בסדר גמור. לא נכון, אז בסדר, את לא צריכה לכתוב עכשיו, רק תקשיבי. אני מאוד אוהבת ללמוד שפה, טקסטים, לכתוב טקסטים, לקרוא. להביע את דעתי לגבי הטקסטים. לפני זה תמיד ששנאתי ממש מתמטיקה, ממש שנאתי חשבון, לא יכולת ללמוד. את מיפת מחברות, לא הייתי יכולה. אבל עכשיו, בזמן האחרון, מאוד מאוד התחלתי להבין יותר, ועכשיו אני מאוד מאוד אוהבת דווקא. אני אקח את הזמן שאתה עובד. בא לי אותו. מי קונה לך בגדים? המשפחה. משפחה, או מפעים, פה יש מישהי שגומתה היא אחראית על הבגדים ועל הכביסה, ולפעמים ילדים שבגדים קטנים עליהם לא רוצים, מביאים לה אותם, ואז אפשר לבוא לקחת את הדברים, או שהיא מקבלת דברים ואז מביאים. נגיד, את זה קיבלתי מטלה, ואת זה קיבלתי במשפחה. אני איתי. הלו? מה חדש? לא, לא הרבה חדש.
איך עברה השבת? השבת הזאת היה קצת קשה, היה הרבה ילדות עצבנו אותי, כאילו אותי צריכים עוד להתעלם, אבל מאוד התאפקתי את האמת. גם תודה על הפיג'מה, היא עולה לי ממש טוב, אני ממש התלהבתי, את לא מבינה איך התלהבתי ממנה. שבוע הבא אני אלבש מרוב. מה? היא באה אליי? כן, היא באה אליי ממש טוב. רק תשמרי עליה, שלא יחגגו עליה כל הבנות. אני שומרת, אל תדאג. ביי. הזאת היא השנה האחרונה שלי פה, וכאילו הרבה מחשבות כאילו על השנה הבאה. הייתי פה הרבה זמן, זה קשה לעזוב אחרי 5.5 שנים. היית רוצה לחזור הביתה? כן, חד משמעית כן. אני ממש מתגעגע הביתה. מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? אני רוצה להיות כדורסלן, ו... ובצבא אני רוצה להיות גולני. גולני. שמעת על אחד בשם תומר בועדנה? לא. תומר בועדנה היה חניך כמוך בפנימייה הזאת, mm-hmm. והוא הפך להיות מ"פ בצנחנים. באמת? כן. בצנחנים? וואו. היית רוצה להיות כמו תומר בועדנה? כן. ברוכים הבאים לדרנה. פה לפנימיה שלנו. אהלן. ברוכים הבאים. תומר בועדנה התפרסם אחרי שנפצע קשה במלחמת לבנון השנייה, ביותו מפקד פלוגת צנחנים. התמונה שלו על אלונקה, מסמן וי בשארית כוחותיו, הפכה לאייקון של גבורה ישראלית. אבל את הקרב האמיתי על חייו הוא ניהל עוד הרבה שנים קודם לכן, כשהיה חניך בבית הילדים של פנימיית בני ברית, היום הרי ירושלים. אני חושב שהדבר שהכי עשה לי טוב זה שהבנתי שאוהבים אותי באמת ורוצים אותי. ולא נבהלים ממני ולא מתפרקים ממני, ואין סכנה שיגידו לי, אתה לא עומד בציפיות, תלך מפה. הרגשתי שאני יחיד ומיוחד בעולם, למרות שהיו שם אז איתי עוד 60 ילדים. ההורים שלי התגרשו סביב גיל שנת 79, הייתי בן 4. הייתי ילד בסוף עם בעיות בביסות הרגשי. מללכת ולשרוף סכך של סוכה ברחוב בית וגן, שבתוך הסוכה יושבים בחורי ישיבה. לעלות למעלה לאגורן ולהפעיל אגורן. זה לגלגל סלעים במורד הירידה ביער הרצל בלי לדעת מה יש למטה. תומר בועדנה הקים יחד עם מודי גלברד את דרנה, בית בערבית. פנימיה במדרשת רופין ל-24 נערים בסיכון גבוה. זה חדר, יש שירותים ומקלחת בכל חדר. משתדלים באמת לתת את הסטנדרט חיים הגבוה ביותר שאנחנו מסוגלים לתת. אתה יודע, אתה בא לידי, אתה אומר לו, אתה הכי חשוב לי, אתה הכי חשוב לי. אני חשוב לך, תתחיל באיך הוא חי. ולא, כי נורא קל להגיד את זה, נורא קשה לעשות את זה, לחיות את זה. עכשיו, לחיות את זה, זה לתת לו את ההרגשה שכל מה שנתת לו הייתה מחשבה מאחורי זה. באיזה מזרון אתה נותן, באיזה מצעים אתה נותן, ואיך תראה המקלחת, ואיך יראו השירותים, ושכל דבר מתייחסים, ושמתקנים את המזגן, והבגדים. החשוב לך, אתה חשוב לי, זה לא באמירה, זה במעשה. באתי לבני ברית, ילד עם חוויית נטישה לא פשוטה, עם המורכבות שבתוך התא המשפחתי שהייתה לי. מעט מאוד ביטחון עצמי. אתה פוגש את האיש הזה, חזי? האיש הזה הוא דוקטור חזי כהן, זכרו לברכה, שייסד והקים עם ארגון בני ברית את פנימיית הרי ירושלים. דוקטור כהן התווה מודל טיפולי בשם טיפול במרחב החיים, שבו כל אנשי הצוות בלי יוצא מהכלל הם מודל לחיקוי וחלק מהצוות הטיפולי. אנשי ההחזקה, עובדי מטבח, מורים, מדריכים ופסיכולוגים. המודל זכה להצלחה והכרה בארץ ובעולם כולו. האמונה שהוא נתן בי שאני ילד חכם, ילד מוצלח, ילד מוכשר, שאני יכול להשיג כל דבר שאני רוצה, והמון המון אמונה. כ-70% מבוגרי הפנימיה ממשיכים לשירות צבאי, ללימודים, לעבודה, וחוזרים למעגל החיים הנורמטיבי. רבים מבין אלפי הבוגרים
הקימו משפחה ובחרו במקצוע טיפולי שמבטא רצון להחזיר חוב מוסרי לחברה. חלק קטן מהם ימשיכו למוסדות אשפוז ושיקום סגורים. תקציב הפנימיה מגיע ממשרד הרווחה והביטחון החברתי ומתרומות. יש פה ילדים שיכול להיות שהתוצאה בסוף לא תהיה התוצאה שהרבה פעמים בחזון הישראלי של שירות בצבא, יש פה כאלה שלא יגיעו לשם, אבל מבחינתי זה שהוא יהיה אדם מבוסט יותר, שהוא יהיה אבא מבוסט, שהוא יצליח לנהל מערכת זוגית, שלא יסתמך על תשלומי העברה מצד המדינה, שהוא יצליח להחזיק מקום עבודה, זה הישג. אנשים אנשים פתאום אחרים, לאט לאט רואים להם את הפנים. ומה איתי, מה איתי עם אותם האנשים? יש כאלה שנגמר, יש כאלה מכחישים. אני בתוך תוך יודעת את האמת, איך בהתחלה לי כל כך טוב, ובסוף רק התמוטט. עוד המון המון שנים, כשאת תגדלי ואת תהיי אימא, איך את מדמיינת את עצמך? איזו אישה חזקה כזאת, שהיא עברה מלא דברים, אבל כמו, כאילו להיות חזקה קצת כמו אמא שלי כזה. גם אם אני אהיה ממש במצב הכי לא טוב, אני אלחם עד השנייה האחרונה שלי, ולטפל בילדים שלי, ולעשות את הדברים הכי טובים לחיים שלי. ומה איתי ומה איתי עם אותם האנשים? יש כאלה שנגמר, יש כאלה שמכחישים. אני בתוך תוכי יודעת את האמת. בהתחלה לי טוב, ובסוף רק התמוטט. הבית שלהם. נטע אלקיים ועמית חי כהן נולדו שניהם בנתיבות, בנו משפחה בירושלים ויוצרים מוזיקת פופ עכשווית שהשורשים שלה נמצאים בצלילים של המוזיקה המרוקאית. כל שנה הם נוסעים לסיבובי הופעות במרוקו ובאירופה שמושכות עשרות אלפים, אבל בארץ איכשהו הם מוכרים ליודעי חן בלבד. נטע ועמית עושים את מרוקו, הכתבה של המשורר רועי חסן. It's about one woman, one Jewish Moroccan voice. This is the story of our grandmothers. This is the story of our heritage. And this is our roots. בישראל אני אוהבת להסתכל על הרכב של הקהל. הרבה פעמים ההרגשה היא יותר של נישה כזה, של מוזיקה, שיש לה היררכיה, כאילו יש את המוזיקה ויש אותה. כשאני באה למשל למרוקו, אף אחד לא אומר לעצמו, רגע, היא עושה מוזיקה אותנטית, או הם עושים מוזיקה מבית אבא. בגדול הם באים ליהנות ממוזיקה. בארץ זה קצת יותר השלמה לישראליות. כאילו עד עכשיו לא היה לנו בישראליות. אבל זה שקר, כי זה תמיד היה. חנוזינה, חנוזינה. זה הסיפור של נטע אלקיים ועמית חי כהן, זוג ירושלמי, יליד נתיבות, שהמוזיקה שלהם הובילה אותם רחוק מתל אביב ומסנת המוזיקה הישראלית, ישירות להצלחה מטאורית בבריסל, פריז ומרקש. אנחנו משתדלים לצמוח גם מתוך החיים אל היצירה ולא הפוך, לא לכפות את היצירה על החיים. זה אומר שהילדים שלנו גם נכנסים לתוך הסיפור. אנחנו לא מוותרים על החיים. הקהל הגדול שלנו גם היום, ברובו, הוא לא פה. לתל אביב קשה מאוד להגיע. באופן פרדוקסלי, דווקא למרסה וקזבלנקה הרבה יותר קל לנו להגיע. ותמיד זה היה ככה. בשנים האחרונות הם חיים על הקו של מרוקו, צרפת, ישראל. כובשים את הבמות של הפסטיבלים הגדולים ביותר ומשתפים פעולה עם סופרסטארים כמו קרים זיאד ומואלם אגנאווה, מוכתר גניה. קצת נמאס לי להתעסק כל הזמן בשאלה איפה את מרגישה בבית. כי כאילו האובססיה הישראלית הזאת כל הזמן להרגיש בבית, כאילו יש בזה גם משהו קצת קולה. אני לא רוצה להרגיש בבית בשום מקום. אני ועמית, מאז ומתמיד נהננו
להרגיש זרים. זה לא משנה איפה אתה נמצא. אנחנו אוהבים את המקום, אנחנו אוהבים את האנשים. עדיין הבית שלך, אתה יכול למצוא אותו גם בניו יורק, גם במרסיי, גם בקזבלנקה. אם אתה בא עם איזה אמת פנימית ומייצר לך איזה אווירה שהיא נוחה לך, איזה בית רגעי, הרעי, כל הרעי. המפגש בין הצליל החדשני שלהם למסורת המרוקאית מייצר ניצוצות, אבל גם מתח מתמיד. כל הזמן במאבק וקונפליקט מול קהל, אני קוראה תמיד בין הצורך הזה להיות ילדה טובה, לתת להם באמת את מה שהם רוצים. יש מקומות שאני רואה את האנשים שמשוועים לשמוע את הקול הזה מבית אבא או מבית סבתא. אבל יש גם את הצד הזה שגם רוצה למרוד בזה. זה לא התפקיד שלי עכשיו לספק לכם את הסם הזה. אני לא יכולה לעשות את זה כל חיי. ברגע שאתה מקבל עליך את המסורתיות כמשהו שמרני שצריך לשמר אותו, אתה הורג את עצמך וגם את המסורת. ברגע שאתה מבין את זה כמשהו שאתה חייב לחדש אותו, אתה בעצם יהיה המסורת. לא משמר שום דבר, אתה צריך להיות זה שבאמת מייצר את המסורת. אתה צריך קלאש עם הדבר, ואז יוצא ניצוץ. כל העניין הזה של קלאסיקה ואותנטיקה הוא בולשיט. בסופו של דבר אין דבר כזה. גם אם אתה הולך לדברים שהיום אנחנו קוראים להם אותנטיקה וקלאסיקה, בשנות ה-50 זה הדבר הכי פורץ דרך. אתה לוקח את סלים הללי, זוהר אלפסיה, הם עשו מה שבא להם, לא עשו מוזיקה מרוקאית. וזה בדיוק העניין, אז הרעיון הוא בעצם לא לבוא ולומר אני עושה מוזיקה מרוקאית, אלא אני עושה מוזיקה שלי. היינו אני ונדה של סוג של שני אאוטסיידרים מנתיבות. תכלס, היינו גרים משהו שתי דקות אחרי מהשני. הכרתי אותו דרך חבר שהיה לי, מסדרות. הפגיש אותי עם עמית, יום אחרי זה קבענו לצאת להילולה, היה בדיוק את ההילולה של הבבא סאלי ביחד. זה היה המפגש הראשון שלי עם עמית. איך זה להיות זוג וליצור ביחד? כשזה טוב, זה ממש טוב, אבל כשזה רע, זה קטסטרופה. זה ממש רע. כאילו אין אמצע. לפעמים אנחנו בסטודיו, אנחנו רוצים להרוג אחד את השני, זה קורה. אבל אתה צריך לדעת גם איפה לשים את האנרגיות, זה הכל בפרופורציות, לזכור שזה בסך הכל יצירה, אתה יודע. והחיים שלך, והאהבה שלך, והילדים שלך, זה הרבה יותר חשוב. זכור זה רע. בשנים האחרונות מרחיבים נטע ועמית את היצירה שלהם לעוד תחומים. שלום, עמית. מה זה שו? פרקלניק. בוא נקיד כפיים, זה טוב. בין היתר הדוקו המוזיקלי שיצרו עמית וז'וז'ו, To Box With God. הרעיון בעצם ב-To Box With God היה ליצור בעצם איזה מקום שהוא fuck everything, כאילו, הכל. אז זה כאילו fuck הדתות, הליברלים, הדוקטורים, האקדמיה, הדמוקרטיה, הכל, כאילו, הכל, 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 הכל. התערוכה הבינלאומית שהוא עצר, זיארה. בזיארה התפרעתי לגמרי, זאת אומרת, הלכתי עם כל מה שאני מאמין בו בתפיסה האומנותית שלי, גם לערבב מדיומים, היה שם הכל, כאילו. כל האהבות שלי ואת כל התשוקות בעולם האומנות הבאתי לחלל אחד, ואז יצא זיארה. והמופע הבלתי נשכח שהם הרימו יחד השנה בפסטיבל ישראל, הילולה. הילולה זה פעם ראשונה שבעצם עשינו משהו שהוא בימתי. זה היה יותר רבוב של ספוקן, מוזיקה, מחול, גם תיאטרון, ויז'ואל, קולנוע, פשוט הבאנו את כל מה שאנחנו עושים, וזה בעצם היה, אני חושב, פעם ראשונה שבאמת כאילו, היה לנו חופש ללכת כאילו, כאילו ממש עד הסוף עם כל האומניות שלנו. והבאנו גם כמובן אורחים ממרוקו, הבאנו את קברט שחק, עם סוג של כזה דרג שואו מרוקאי בעצם. נפגשנו כולנו על הבמה ויצאו ניצוצות. האולם מלא שם, האשכנזים מנהלים אותי שם, פסטיבל ישראל, ואני צועק בהפגנה במרוקאית. אוק, אוק, פינה זו, יאנה פאדל קומרה. נועם ונובח ככה בשפה וזה, בכל הקהל שם. אין כתבה על מוזיקאי מזרחי שלא תכלול ביקור שורשים בבית ההורים. אבל בשביל נטע אלקיים, המסע לנתיבות רחוק מלהיות מסע נוסטלגי. שלום, מה נשמע פה? אכין לך קפה? יאללה. איזה עבודות מלחיצות, וואו. מה לעשות? יש תערוכה לזכרו של דוד? אני רוצה, אני חושב על זה, אולי לתרום את זה. לזכרו. לזכרו, לאיזה מקום.
כמו שאני המשכתי את אח שלי, ואח שלי המשיך את הסבא שלי, מאוד מאוד רציתי שגם נטע תמשיך את המורשת הזאת של האומנות. ולכן שלחתי אותה ללמוד אומנות, ופתחה בכיוונים שלה בצורה נפלאה. אתה אוהב את כל הכיוונים, גם האלקטרוני, תגיד את האמת. לא, אני מאוד מעריך את הכיוון שלה, רק אני באופן אישי לא מתחבר למוזיקה האלקטרונית בשפה המרוקאית. נטע, איך את מקבלת את זה שאבא שלך פחות מתחבר למוזיקה החדשה שאת עושה? בסופו של דבר יש את הרגע שצריך גם להיפרד, להגיד סיפורים עזבו את הקן. אני מאוד מאוד שמחה ומעריכה את כל הכלים שניתנו לי, אבל חיכיתי כבר לרגע שאני יכולה לעשות איתם מה שאני רוצה ולשבור את הכללים. אני יודע שהאומנות זה נצח. ומה שאנחנו יוצרים, זה יישאר לדורות. הצורך שלי כיוצרת היה בדיוק לחתור תחת הדבר הזה, הנצחיות הזו. כי אני גם גדלתי בבית של סבתא, הבנתי שהנצחיות הזו זה שקר. כאילו, כשנגמרים החיים, סטו, אין יותר, לא נשאר כלום מהבן אדם. אח שלי נהרג במלחמת יום הכיפור, והאח נהרג במלחמת שלום הגליל. אז ההורים שלי איבדו שני ילדים. השרידות של אימא שלי היא שהיא כל הזמן אמינה וחלמה שהמשיח יגיע בזמנה. בגלל האמונה הצרופה הזאת של אמונה במשיח, שזה יגיע וזה יציל את העולם, היא החזיקה מעמד והחזיקה ככה חזק. התחושה הכי בזויה בעיניי שהרגשתי בתור ילדה זה התחושה הזו של כאילו קצת גאווה להיות משפחה שכולה. שזה בעיניי גבול אדום מטורף שצועק אלף נורות אזהרה. כאילו, מבחינתי, כרטיס כניסה כזה לכל חברה הוא מעוות. הדבר הזה עורר בי אנטיגוניזם ויכול להיות שמשם גם הגיע קצת הבריחה לשפה של סבתא. זמן לא דוחק, החיים לפנינו. עשיתי סרט שלם בעברית. כשהגעתי לאולפן לדודו טסה, אז אמרתי לו, איך אני מקנה בך על היכולת שלך להוציא את הדברים בעברית בצורה ששלם לך הלב שם. בדרום עוד יום עבר. עברית זה השפה של החיים שלי, שפה שאני חולמת בה. אבל משהו באופן שבו העברית התחברה עם המוזיקה בישראליות, זה זורק אותי פתאום לכל הימי זיכרון, שהיינו בתור משפחה, כאילו, וזה... זה קטע שזה עולה לי באותו קנה, כאילו עם המחיר שהיינו צריכים לשלם כדי להתקבל לישראליות. שוקרן על הזיידר. כאילו ביחס לעצמי כמרוקאית, שסבתא שלה באה מתנריל, מאיזה כפר בערי האטלס, לעמוד על במה של אצטדיון מוחמד החמישי בקזבלנקה מול אלפי אנשים, זה גם רגע של הישג, זה אפילו לא רק הישג ביחס לישראליות שלי, אלא גם ביחס למרוקאיות שלי. ואני כל הזמן חושבת עליה. כשאני נמצאת במקומות האלה, אני אומרת, וואו, כאילו, הדבר הזה היה שם כל הזמן מתחת, וקרה לי להסתכל עליו, ולא ידעתי שזה מה שיפתח אותי למקומות כאילו כאלה, אתה יודע, אוניברסליים וענקים. לא יודעת, אני חווה את זה כאקסטזה, כסוג של, לא יודעת, תיקון. זה מעיף אותי, זה עושה לי טוב. הצלחתי או נחלצתי מאיזה מצב כזה של חוסר למקום של שפע רוחני ותרבותי בחיים שלי, בזכות זה שלא הייתי תמיד קשובה לסיפורי הניצחונות. לא נסחפתי אחרי הסיפור של הניצחון שהציגו בפניי. הלכתי והקשבתי ללוזרית, לסבתא שלי, שהייתה בבית והפסידה את כל החיים שלה, בשביל שאחרים יחגגו עם איזשהו דגל או לא יודעת מה. הדגל שלי זה הפולר ג'לג'דתי, זה מטפחת של סבתא שלי, ובמובן הזה, אם אני לוקחת את המסר המאוד כאילו קונקרטי והופכת אותו לענק, זה פשוט כאילו להקשיב לא לקולות שבהכרח מנסים לתמרן את החיים שלנו. להיות מאוד קשובים לעצמנו, זה דבר מאוד פשוט ומאוד חשוב ומאוד קשה. מאוד קשה, וזה מה שהייתי רוצה בשביל הילדים שלי ולילדים של המקום הזה. קצת פחות להקשיב לסיפורי הניצחונות, יותר לסיפורים הקטנים, להבין שגם שם יש כוח ויש שם אפשרויות. אור
אורחים בלתי קרואים ממלאים לאחרונה את רחובות ירוחם, דורבנים. הם מגיחים מהמדבר לחצרות הבתים כדי לזלול ירקות טריים, מה שבדרך מסב עוגמת נפש לתושבים שפשוט רואים את הגינות שלהם נהרסות. אז מה עושים? קודם כל הם מנסים ללכוד אותם, את אותם דורבנים סוררים, ואז לשחרר אותם הרחק הרחק מהעיר. דבר שני, שולחים את גיא קוטב לירוחם כדי לתעד. הנה. לילה בירוחם והדורבנים יוצאים למסיבת רחוב. יש לנו פה קונפליקט עם הדורבנים. אנחנו מקבלים הרבה קריאות על דורבנים בשטח שלנו. כל ערב אנחנו פוגשים דורבן אחד או שניים. העיר מושכת אותם. העיר ירוחם פורחת ומתפתחת. מנקודת מבטם של הדורבנים, בא האדם ובנה בית בטריטוריה שלהם. זה תופעה, ככל שהשכונות מתפתחות, אז זה ברור שאנחנו נגיע לשטחים שלהם. בסופו של דבר אנחנו משתלטים להם על השטחים. למה אנחנו פה? אנחנו פה כי אנחנו מתמודדים עם בעיה של דורבנים שהולכת וגוברת. הדורבנים נכנסים מהשטח הפתוח לירוחם, מתנחלים בגינות קהילתיות, בחצרות של בתים, בבתי ספר. בקצה העיר הקימו אנשים טובים חווה חקלאית חינוכית. הם מגדלים ירקות ממש מעל נחל דורבנים. טוב, זו באמת הזמנה לארוחה. היום שעשינו את היום שתילות הראשון של החווה עם תלמידים, וקיווינו לראות איתם את כל היבול כאן גדל. עברו יום-יומיים וכבר רוב הדברים נשלפו מתוך האדמה. השומר, הבצלים, הדברים ששמנו כאן ביחד עם התלמידים. אבל זה לא מאוד מפתיע עם נחל דורבנים פה. אנחנו צפינו את זה מראש. וזה בר סלטים נהדר בשבילו. נפלא. ההמלצה הייתה באמת פשוט לגדר, בגידור שיורד לעומק. לא נראה שאתם מצליחים ב-100%. אפשר להגדיר אותה כחיה מזיקה לגידולים חקלאיים. לגינות קהילתיות, היא מחרסמת צינורות השקיה, היא חופרת בורות מתחת למבנים. הייתה פה הר, היה פה הר, עד הגובה הזה של המחסם. כל זה היה מכוסה. שי משה חולק את ביתו עם משפחת דורבנים שאינה משלמת שכר דירה. פה אתה רואה את המעבר של הדורבן שנכנס לתוך החצר של הבית. זאת חפירה של הדורבן. זאת חפירה של הדורבן. אז הוא חוסם והם חופרים, ובינתיים בעלי הקוצים מנצחים את בעל הבית. טוב, פה אנחנו רואים את המחילה שהדורבנים חפרו מתחת לבית. מחילה שקיימת כבר כמעט שנה. ולאן הם ממשיכים? מה היעד? מחסה, מחסה להתבסס. הוא בונה לו פה בית. כן. אז זה נראה שהדורבן מנצח אותך בינתיים בתחרות. מנצח, בגדול. לדעתי הבית הזה עומד באוויר. הדורבנים הם חיה רומנטית, חיים בזוגיות יציבה. היא חיה כתא משפחתי, יוצאים כזוג בערב לחפש מזון. ובניגוד לאגדות, הם אינם מסוכנים. אנשים מפחדים, רואים חיה שהם לא מכירים, קוצים גדולים. יש איזה מיתוס שהוא יורד את הקוצים שלו. זה קשקוש, קשקוש גמור. מה שקורה שהדורבן פורס את המניפה של הקוצים הגדולים, יש לו קוצים שהם חלולים בקצה הזנב, שהם עושים רעש מהיים, מין רשרוש, כדי להוות איום. וברגע שחיה מנסה לתקוף אותו, הוא בעצם מתגונן עם הצד האחורי. ואם חיה נתקעת בו, אז היא פשוט משחררת את הקוץ. אם בעבר יכולתי להסתובב עם הכלב משוחרר מרצועה בשעות הערב, כי זה מדבר שהסתובב חופשי, עכשיו כבר אני לא יכול. כל טיול שלי עם הכלבה בערב זה מפגש עם דורבן. והתוצאה של מפגש של כלב עם דורבן הוא תוצאה קטלנית בשביל הכלב. כבר היה לי כלב שנפצע מדורבן שדקה אותו באפו. כמעט בכל ערב מציבים אנשי רשות הטבע מלכודות ומנסים בעדינות לשכנע את הדורבנים שעדיף להם בטבע. לוקיישן, כמה שיותר קילומטרים מהאזור, לפחות 20 קילומטר מהנקודה. שחררנו אותם במרווחים של 5-10 קילומטר וראינו שהם חוזרים. בבוקר באים לאסוף עוד דורבן גדול שנלכד. אנחנו לוקחים אותו לביתו החדש-ישן במדבר. אופה, יש קליאן. נתפס הבחור.
הוא גדול. כן, נראה בוגר. אני מהצד של הקוצים? לא, אני בצד של הקוצים. דורבן. היה כבדה. כן, כן, הוא שוקל איזה 12-15 בכיף. יאללה, חמוד, הולכים הבית. הולכים לאכול אוכל טוב ולא ביסלי במבה. יודעים שהדורבנים הם מאוד משפחתיים. נכון. אז תפסת את הבן זוג או הבת זוג, ואז אני חייב... לקחת אותו 20 קילומטר, אתה חייב להביא לו את הבת זוג שלו. אני חייב לחזור לאותה נקודה, לשחרר אותו, אותו, את המשפחתי, לאותו מקום. דורבנים הם יצורים חכמים, משפחתיים, חיות בר מוגנות שנהנות מהקרבה לאדם. הרחקה מהעיר זה רק מדרבן אותם יותר. הדורבן, בגלל שהוא טריטוריאלי וחי בצורה מונוגמית עם תא משפחתי אחד, שדרך אגב הזוג לא נפרד לעולם, הוא ינסה תמיד לחזור לאותה המחילה. יש להם חוש ריח מאוד מפותח, לכן ההרחקה שאנחנו מבצעים היא מעל 20-30 קילומטרים, כדי למנוע את החזרה שלו לאותה מחילה בתוך העיר. רשות הטבע מרחיקה את הדורבנים, והם בדרך כלל מנסים לחזור. במשחק הזה אין מנצחים, רק ניסיון להשיג איזון בין האדם לטבע. טקו מכובד, זה לא סיפור של שחור ולבן. טוב, אני פותח. זה לא מאבק. כשאני פוגש בערב דורבן, זה חוויה מרגשת. זה דבר יפה. לא רואה סיבה שלא נוכל לחיות לצידה. אנחנו נצטרך לחיות איתם כמו שאנחנו חיים עם חתולים. ברגע שאנחנו מכירים את החיה עצמה, אנחנו גם פחות נרתעים ממנה, ואנחנו יותר מכבדים אותה. הדורבן שלנו יוצא אולי לדרך חדשה. אבל קודם ינסה לחזור הביתה. 20 קילומטר, מר דורבן ממהר לחוץ בית. זוגתו כבר על קוצים. ליסה מרי פרסלי, ביתו היחידה של אלוויס פרסלי, הלכה היום לעולמה בגיל 54, לאחר שלקתה בדום לב. רק לפני יומיים נכחה בטקס גלובוס הזהב, ביחד עם אמה ויואב זהבי כתבנו, על היורשת של אימפריית הרוק אנד רול, ששם המשפחה שלה היה עבורה קללה, לא פחות מברכה. Tonight will be a wonderful night for Elvis. Yes, I hope so. כבר בטקס פרסי גלובוס הזהב שנערך בליל שלישי, אפשר היה להבין שמשהו לא טוב עובר על ליסה מרי פרסלי. Yeah, I'm going to grab your arm. A lot actually. 48 שעות אחרי שצעדה על השטיח האדום, לא נותר עוד מקום לספק. Breaking news about Lisa Marie Presley, the daughter of rock and roll legend Elvis Presley. She was rushed to a hospital today in cardiac arrest. פרסלי הלכה לעולמה הלילה, בת 54, אחרי שלקתה בדום לב בביתה, ולאחר שפונתה לבית החולים תוך מאמצי החייאה, שם נקבע מותה. It's kind of unreal. Her life has to have been so strange. It's like like royalty in a way, you know. סופרסטארים הוליוודים, בהם טום הנקס וג'ון טרבולטה, ומוזיקאים מפורסמים כמו כוכבת הפופ פינק וסולן הביץ' בויז בריאן ווילסון, ספדו לפרסלי ברשתות החברתיות. מחוץ לאחוזת גרייסלנד בממפיס, המשכן המפורסם והמפואר שאותו ירשה מאביה, התאספו הלילה כמה מעריצים והניחו פרחים לזכרה. Heartbroken for her and her family. And it's definitely a tragedy that so many young people are passing in this world, and it's heartbreaking. כביתו היחידה, למעשה הצאצא היחיד של מלך הרוק אנד רול ושל גרושתו פריסיליה, לליסה מרי פרסלי, מוזיקאית ושחקנית בעצמה, היו חיים מתוקשרים מאוד ויוצאי דופן, בדומה לאביה. The mainstream media, the tabloids, they've been rough on you. When I got on my first tour, they started doing this whole slander campaign came out to try to make me look like, I guess ultimately, like my father in the end.
היא ניהלה שלל מערכות יחסים ממפורסמים רבים וניסה ארבע פעמים, כולל ניסויים קצרצרים לשחקן זוכה האוסקר ניקולס קייג'. כבת למלך הרוקנרול המשיכה את השושלת כשהתחתנה באמצע שנות ה-90 עם מלך אחר, מלך הפופ שכבר אז הואשם בהתעללות מינית בילדים, מייקל ג'קסון. אמא של פרסלי, פריסיליה, אמרה הלילה כי ביתה הייתה האישה הכי מלאת רגש, חזקה ואוהבת שהכרתי אי פעם. And I think that he would have understood my, you know, trying to sort of find my place. היא הותירה אחריה שלושה ילדים, בהם השחקנית האמריקנית ממוצא יהודי ריילי קיו. בנוסף, בנג'מין קיו שם קץ לחייו לפני כ-3 שנים. פרשה שהוסיפה עוד דרמה לחייה של האישה, שאירועים דרמטיים וסנסציונים הסתרחו לכל אורכו של נתיב חייה. עכשיו התחזית. התחזית בחסות. חרומגן מציגה מגוון פתרונות חכמים למים חמים. חרומגן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. מחר יהיה מעונן חלקי, תרדו גשמים מקומיים וינשבו רוחות חזקות. ביום ראשון הגשמים יתחזקו מעט, ובהמשך השבוע יהיה אפילו קצת שמשי. התחזית בחסות. חרומגן מציגה, מגוון פתרונות חכמים למים חמים. חרומגן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. אנחנו סיימנו את כל הכתבות והמשדרים שלנו, אפשר למצוא ביישומון כאן בוקס לטלוויזיות החכמות, בעמוד היוטיוב של כאן חדשות וביישומון כאן. מחר בשעה 5 תהיה כאן יערה שפירה עם מהדורת 5, ב-7 שימו לב משדר מיוחד של הכל פוליטי בעקבות ההפגנות, וב-5-8 חדשות השבת עם טלי מורנו, אחרינו הערב עם שי שטרן, מכולנו כאן, שבת שלום, סוף שבוע טוב, התראות.